בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים למפגש המסכם של ההשתלמות שלנו. זאת אחת ההשתלמויות הכי קצרות והדחוסות שעשיתי אי פעם. אבל זה, אתם יודעים כבר למה זה נולד. זה נולד מזה שנרשמו המון המון אנשים לקורס ערב. ואי אפשר היה לעשות קורס ערב עם כזאת כמות של אנשים. ביקשו ממני לפתוח קורס בוקר. או לא קורס בוקר, יותר נכון עוד קורס. אבל מאחר ולא היו לי ימים, אמרתי להם, אני מוכנה, קורס בוקר. אמרו לי, אבל את חייבת לסיים עד ה-15 ליולי. אמרתי, אבל אין לי ימים. אמרתי, טוב, נעשה משהו מיוחד. נעשה קורס מתומצת של 5 מפגשים. בחמישה מפגשים האלה אנחנו גם נלמד, גם נתרגל, וגם יהיה לנו סבבה. וגם אמרו לי, אין דבר כזה, אי אפשר לעשות, ללמד חומר בכל כך מעט מפגשים. אמרתי, תסמכו עליי. אצלי אפשר גם במפגש אחד ללמוד את הכל. אבל פה יש לי הרבה מפגשים יחסי. ואני סומכת שאנשים גם יתרגלו. וככה נולד הקורס הזה. ואז כשהקורס הזה כבר התחיל לרוץ והתחלתם ללמוד, אחרי המפגש הראשון שהיה לכם קצת יותר קשה, הבנתם איך העניין עובד, נכנסתם לעניינים, אנחנו כבר התחלנו לרוץ וללמוד בצורה קצת אחרת. אפילו בפסגה אמרו לה, אולי את רוצה לפתוח עוד אחד? אמרתי להם, לא, אני יוצאת לחופש. אז זהו, זה היה בגדול. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אני רוצה... יאללה, לפני שתתחילי, אני חייבת לומר לך, אני יש לי טכנופוביה רצינית, ואני כל כך נהנית, אני פשוט מחכה, ואני ממשיכה לשחק עם זה גם בזמן החופשי שלי, ואת מעבירה את התכנים, אני כתבתי לך את זה גם ברפלקציה, אין מילים, באמת, אין מילים. תודה, תודה, תודה. מאוד מענה. בסוף, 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 אבל נכון בסוף. אוי נו, אני אבל מאוד קשה שכל שנייה מישהו מתחבר. אוקיי. אתה נכנס לקלאסרום, סביבת הלמידה. אני לא מבינה, זה אותם אנשים, כאילו, יוצאים נכנסים. שימו לב, משימת סיכום שלכם נמצאת כאן, בקורס בוקר, תכף אני אראה פה היא נמצאת בקורס ערב, יש פה גם כאלה שהם בקורס ערב. היא נמצאת, מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח, קובץ, לרדת למטה, כתוב פה מטלת סיכום קורס, לפתוח את הקובץ, אי אפשר לכתוב עליו, הוא סגור, יש לכם שתי אופציות, לפתוח פתיחה להיכנס לגוגל דוקס, או פשוט להוריד אותו למחשב, 3 נקודות, בא בחלון חדש, ואז יש לכם את החץ להורדה. בסדר? הורדתם את זה למחשב. אוקיי, זה ירד. הופכים במחשב, שומרים את הטופס במחשב. מתחילים לעבוד עליו. רגע. די. עכשיו מתחילים לעבוד עליו. פה פרטים אישיים שלכם, אתם מכירים מצוין את עצמכם, את השם שלכם. תעודת זהות ושם בית ספר. עכשיו, נושא הפעילות, לדוגמה, אם אני בטקסט או טקסט עשיתי על, לא יודעת מה, הרי געש, אז אני כותבת הרי געש, חקר הרי געש, מיועד לכיתה ו'. פעילות נועדה לתלמידים או למורה. מכנתי מערך שיעור לעצמי, אני אכתוב למורה. מכנתי פשוט דף עבודה לתלמיד או מבחן, אז אני אכתוב לתלמיד. ואז קישור לפעילות שיצרתי. היום, מי שעוד לא עשה, אז יש לו אפשרות היום, אני אראה היום את ג'ימיני, תוכלו לעשות גם בג'ימיני, לא רק בקלוד, או באחד מהסביבות האחרות שהראיתי, פשוט לשים קישור. מהמשימות שכבר עשיתם, כבר הגשתם. על המשימה 2 כנ"ל, פשוט קישור לפעילות עם תמונה. טקסט ווידאו אותו דבר. והיום אני אלמד מצגת, אז פה אני יכול... אפשר מצגת בקנבה, או מצגת, היום אני אראה לכם את גמא, אז אפשר גם גמא. אז במקום מצגת בקנבה, תשנו בדף גמא, ותשימו את המצגת גמא, היום אנחנו, אני אראה לכם איך עושים את זה בכלי. איך אני מעבירה קישורים למה שכבר עשיתי והעברתי אני לך? אני מראה, בסדר? עוד שנייה אני מראה. יש לכם את התעודה, אם יש לכם את התעודה, אתם פשוט מדביקים אותה בקטן, או שמים קישור. ואם לא עשיתם את הקורס, לא נורא.
לא קרה שום דבר. רגע, תנו לי לראות, אין פה אף אחד. לא קרה שום דבר. במקום די. משימה חמש למידה דיפרנציאלית, מחקו את הלמידה חמש. אתם רואים? אפשר למחוק. במקום למידה דיפרנציאלית, תכתבו שיר בסונו, ותדביקו את הקישור של השיר שאני אלמד היום. בסדר? אז זה אופציונלי. זה וזה אפשר לשנות. הלאה. רפלקציה, אתם עונים על השאלות, וכותבים בכמה מילים איזה וסה שההשתלמות הסתיימה. בסדר? איך רפלקציה, סליחה, רפלקציה כותבים בטבלה? פשוט נכנסת פה, אומרת okay. ככה. פה, עושה מכה וכותבת. אוקיי, תודה. בסדר? אוקיי. רגע, מה עוד אפשר להחליף חוץ ממשימה חמש? חמש את יכולה להחליף לשיר שהיום אני אלמד, ובמקום כאן והיום אני אלמד גמא, אז את יכולה גמא. משימה ארבע, חמש, אפשר להחליף. תודה. בסדר? לבחירתכם. עלה. כן. לגבי המשימה של הקנווה, היום לגבי השיעור, אין לי מייל שהוא ארגוני, זה בסדר להשתמש במייל הרגיל? יהיה לך תוך מצגת פחות אינטראקטיבית, אבל כן. תראי, אולי במקום קנווה תעשה היום גם. בסדר? אוקיי. דבר הבא, אסתר, את מוכנה בבקשה לא להדליק את המיקרופון? אני מדביקה קישור. הולכת לדרייב שלי. אני רוצה לקחת איזשהו טופס שיש לי. נגיד המשימה הזאת. בסדר, נגיד, אני לא יודעת מה זה אפילו משנה. אני פותחת את הקובץ שיפתח לי. אוקיי. פותחת את הקובץ, נגיד זאת ה... הדף של הטקסט טו טקסט, ועליו הדבקתי את, את העבודה של, איך קוראים לזה, או תמונות, או וידאו, לא משנה מה. מערך שיעור שבניתי לאחד משלושת המשימות הראשונות, או התעודה שהדבקתי עליה, לא משנה מה. צריך ללכת לשיתוף, להפוך מגישה מוגבלת. כל מי שקיבל את הקישור, כי מאוד חשוב, כי אם לא, אני לא יכולה לראות. ואז יש לי כאן להשאיר צפייה, אני לא הולכת לערוך לכם, צפייה, הקישור, לבוא לדף הוורד שלי, כמו שכתוב קישור לפעילות, אני פשוט עומדת, עושה קונטרול V, והנה זה נדבק. בסדר? או... או במקום, כן, במקום שיהיה כזה ארוך ולא יפה, אז אני כותבת כאן משימה להגשה, סתם, לא משנה מה, נושא, הרי געש, לא משנה מה, סתם, בסדר? לא משנה מה, מה הנושא? מסמנת, אני רוצה שתראו, דרך יותר יפה, מסמנת, הולכת להוספה, קישור, ומדביקה את הקישור כאן. ועושה אישור. ברגע שזה הופך להיות כחול, אישור כבר פה. תסביר עוד פעם, איך הדבקתי את הקישור ככה? אוקיי. קישור לפעילות. תקלו. כאן הבנתם מה אני עושה? איך אני לוקחת את הקובץ שלי? הקובץ נמצא, הקובץ הזה. לא מצאתי. את זה? כן. זה שלי. את תבחרי אצלך בדרייב שלך את הדף שאת עשית. לא, לא, את הקובץ של המטלה הסופית. הראיתי, נמצא פה, אני מראה עוד פעם. בקורס בוקר או ערב? בוקר, אני. בבקשה, הנה היא פה, בראשון. סילובוסים והודעות, משימת סיכום, הנה היא פה. אוקיי, תודה. תעבד מזה פה, בסדר? תודה, תודה, כן. אני חוזרת עוד. נתקנו. את הקובץ, לקחנו קישור, שיתוף, שימו לב, כל מי שפותחים את החץ, מציינים כל מי שקיבל את הקישור, מעתיקים. כאן ברור, נכון? כן, ואז את חוזרת לדף וורד. אז אני חוזרת לדף הוורד שלי. היא באה לפה, אני כותבת דמות מופת. שם של הפעילות,
בסדר? מסמנת, הולכת במחשב להוספה, הוספה. קישור, אתם רואים פה למעלה, ברגע שעברתי על הוספה, יופיע לי היפר קישור. בהיפר קישור, אני רק צריכה לדעת איפה שכתוב כתובת, בק, קישור. זה ייפתח, הטבלה הזאת תיפתח? כשאני מקבלת את הטבלה, היא לוחצת וזה ייפתח. בסדר? כשלחצת היפר קישור, נפתח לך ישר ההורדות עלה? לא, אני לוחצת, סתם אני רוצה פה להדביק, אני מסמנת, אוקיי. הוספה, הקישור לחצתי, אוטומטי מופיע לי החלון הזה. אוקיי. אבל שכתובת, אני מדביקה את הכתובת. אוקיי. עושה אישור. בסדר, ברגע שזה נהיה כחול, אישור כבר. אם אתם רוצים לבדוק שזה עובד, מה אתם עושים? עומדים על הכתובת, קונטרול, אתם רואים? פשוט קונטרול ולוחצים על הקישור. ואז זה עובר. תסתכלי, הנה זה עובר לפה, עזבי, הדפדפן שלי סגור. אבל זה עובר. בסדר? אלא, אותו דבר גם עם העבודה בוורד? אותו תהליך? לא, וורד את צריכה לעלות לדרייב. בכל הוורד. בכל מקרה את צריכה לעלות לדרייב. בשביל קישור את צריכה דרייב. תמיד את צריכה לעלות את כל הדרייב. זה היה בקורס בוקר, זה נמצא פה. איפה זה נמצא בקורס ערב? בקורס ערב, היא נמצאת גם פה. זה קורס ערב? הנה היא פה, משימת סיכום. אותו דבר בדיוק. בסדר? ברור? אני יכולה להמשיך? או יותר נכון להתחיל? אלא, יש לי שאלה, במשימת סיכום בעצם, אני לא עושה את המשימה מחדש, אני מדביקה משימות קודמות כאילו, זה סוג של... את לוקחת, בדיוק, בדיוק, את לוקחת משם לפה. בסדר, תודה. בבקשה. וכדי לא לחכות לסוף הזה, כבר במקביל, אני שמה לכם את הקישור לנוכחות ולמילוי, כדי שאני יכולה היום לסיים עם זה כמה שיותר מהר. בסדר? אז שמתי לכם כבר בצ'אט את הטופס, ואני מתחילה. אז מה אנחנו הולכים ללמוד? הם ככה בין לבין, ואני מתחילה לעבוד איתכם, ואנחנו נתחיל, תכף תראו ממה, ונמשיך לאט לאט. אז היום אנחנו מסכמים את ההשתלמות הקיץ שלנו, של בינה מלאכותית, שייכים לפסגה חיפה, כמו שאתם כבר יודעים, זה פעם ראשונה שאני עובדת עם פסגה חיפה, כל השנים עבדתי עם פסגות אחרות, אז קבע שפסגה חיפה, אני אמשיך לעבוד שם גם בשנה הבאה, ואז ניפגש שוב. ואם לא, אתם תמיד יכולים ללמוד גם בסדר פסגות אחרות. כל פעם שאני אשלח קישור להרשמה, זה לא משנה לכם באיזה פסגה אתם נרשמים. בסדר? זה פתוח לכולם. מצוין. איפה את תשלחי לנו בקבוצה הזאת? אני בשלח בגדולה. ואם אין מקום בגדולה, אני אשלח גם בזאת, שם כבר נסגרה כמות הנרשמים, אי אפשר להצטרף לשם. מה למדנו עד היום? למדנו כלים לבניית מערכי שיעור, מבחנים, משימות, עבודות, דפי עבודה, שדיברנו על קלוד, ועוד כל מיני כלים של טקסט טו טקסט, מה שאני קוראת לו. יצרנו תמונות במגוון כלים שהראיתי לכם. יצרנו סרטונים, ובמיוחד החשיבות הייתה איך אפשר לשלב את כלי AI בהוראה. בניתם מערכי שיעור, אני חייבת להגיד, מה שקראתי, מי שהגיש, מדהים, באמת מדהים. עשיתם עבודות מדהימות, ומערכי שיעור שבא לי לקחת ולהראות למשרד החינוך, להגיד להם, תראו איזה מורים יש לכם, הוסיפו לכל אחד לפחות 1,000 שקל בחודש למשכורת. אני היה מקשיב לי, אבל לא משנה. לפחות אני רואה את ההתקדמות, ואני בטוחה שגם אתם מרגישים, אחרי רק 5 מפגשים, את השינוי שחל בכם בחשיבה, ביצירתיות, בכל מה שאנחנו, כמו שדיברתי ולימדתי. מה נעשה היום? היום אנחנו נכיר את קנבה לחינוך קצת,
וגם לא כאן ולחינוך בכלל, איך עובדים עם כאן, ו? אני אתן לכם קצת, אם זה לא יהיה קורס קנווה, קורס קנווה הוא קורס ארוך, בטח לא מפגש של שעה, או של קצת פחות אפילו, אבל, ולזה תצטרכו לחכות לקורס קנווה, מי שירצה, או לסדנאות שיפתחו במהלך הקיץ, או בשנה הבאה. נכיר את ג'ימי ניין, סביבת גוגל, שתעזור לנו בעוד דברים, נלמד לבנות מצגות בעזרת בינה מלאכותית, ונסכם, כמו שאני אוהבת, בשירים וריקודים. אז יאללה, קנבה. קנבה היא כלי עיצוב גרפי, שאפשר להשתמש בו כמעט לכל דבר. אני כל דבר עושה בקנבה, מצגות, סרטונים, לוגוים, תעודות, הכל אני עושה בקנבה. ואני רוצה להראות לכם איך קנבה עובדת, וחבל לי סתם להתברבר. אני אעצור כל פעם, בסדר? ואני אגיד לכם, תעשו אתם. אז דבר ראשון, אני רוצה שכולכם, בשביל להתחבר לקנבה, מה אנחנו צריכים? כדי להתחבר לקנבה לחינוך. אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם תתחברו עם המייל החינוכי. דבר ראשון, תתחברו למייל החינוכי שלכם. יהיו כאלה, שברגע שיתחברו ב-9 נקודות, יהיה להם כבר כאן קנבה. רגע, במייל הזה אין לי, החינוכי הזה אין לי. אבל שנייה, אני אראה לכם שיש. אני אוסיף רגע חשבון אחר. אני אוסיף את זה. נוחי הזה. איזה כיף יש לי. אוקיי. מתחבר את למייל החינוכי, ובאיזו מהירות מתחברים לכאן ולחינוך. קדם למייל החינוכי, 9 נקודות, תתקדו למטה, תתקדו כאן בה. אם אני משתמשת הרבה בקנבה, אני יכולה גם לעלות אותה למעלה, אבל יש לכם כאן קנבה, אוקיי? ברגע שאני אלחץ על קנבה, אני אתחבר אוטומטי עם המייל החינוכי לקנבה. תעשו את זה אתם. תפתחו את המייל החינוכי, חפשו את הסימן של קנבה, ותתחברו. למי שאין מייל חינוכי, או לא זוכר, או לא יודע, או לא משנה מה, פשוט כותב בגוגל, ואז כן חשוב לו שהוא יפתח את המייל החינוכי או משהו, ואם לא מייל רגיל ואז הוא יתחבר. אלא המייל החינוכי, המייל החינוכי הוא לא דרך ג'ימייל. המייל החינוכי זה המספר. תגידו לי שהתחברתם. התחברתי. אלא במייל החינוכי רואים שלו מי שחבר במייל. אני אגיד לכם איך אתם יודעים, אני מראה לך איך את יודעת, ברגע שזה מתחבר לך אוטומטי למייל החינוכי, פה שכאן השם שלך יהיה כתוב למטה חינוך. נכון. לא כתוב חינוך, כתוב משהו אחר, את לא במייל החינוך. לא, לא, זה בסדר, אבל השאלה היא אם נגיד עבודות שאני עושה, או דברים שאני עושה שהם פרטיים, אז כאילו רואים בעבודה או ש... לא. אף אחד לא רואה כלום. פשוט נותן לך את הפרו. זה ההבדל. אוקיי. בסדר, הוא נותן לך את הפרו. תגידו לי רק שהתחברתם ואני מתחילה. התחברתי. יופי. לכולם, תסתכלו טוב, בעברית הכל, בעברית בצד, אני מסוגלת. לכולם יש חינוך? רגע. יש. עוד לא, רגע. הלאה, את מתכוונת שזה כמו קנבה פרו? זה קנבה פרו. אם כתוב לך, זה קנבה פרו. אז יש לי קנבה פרו. הלאה, אני יכולה להשתמש במשהו שכבר יצא? משחקים, למשל? מה? לא הבנתי, מה? אפשר להשתמש בתבנית משחקים, למשל, שיצרתי? איפה להשתמש? במשימות? למשימה את מדברת? למשימה? כן, בטח. הלאה, יש לי שאלה קטנה. אם השתמשתי בקנבה פעם, והייתה לי איזושהי, התחלתי מצגת, ואני לא מוצאת אותה, איפה אני מוצאת דברים שכבר עבדתי עליהם? באותו מייל, על אותו מייל, על אותה קנבה? כן. אז יש לך פה, למטה. זהו, לא תמיד הם מופיעים לי. תמיד זה יופיע לי למטה. תסתכלי, יהיה פתוח לך הכל. למעלה צריך לפתוח, לפתוח הכל. איפה זה כתוב? אצלי לא, כי אצלי הכל פתוח, אבל יש לך עוד.
אבל בואו תעזבו, בואו נלך לילד רגע, שלא מכיר. אנה, למה לא רק מופיע שאלה. לי הסרגל כלים בצד? מופיע לי כל האמצע, אבל אין לי את הסרגל כלים. תלחצי פה על השם שלך פה, על הנקודה פה למעלה, ויצטרך זה אוקיי. אות. אות, ותלחצי על השם עוד פעם, וזה אמור להופיע. אלה, זה לא נותן לי את החינוך, למרות שנכנסתי איך שהסברת. מעולה, מעולה. תסתכלי, חיכיתי שמישהי תגיד. תסתכלו רגע פה למעלה את הסרגל הזה. אתם רואים education. תלחצי על education. שנייה רגע. לא, אין לי. education, כן. יופי. אחר כך teachers and schools. אוקיי. ועכשיו למטה, teachers הסגול. get תעלי את כל הפרטים verified. שלה. כל לכתוב את בית הספר, הכל הוא יהפוך לך את זה לחינוך. אוקיי. תודה בסדר? רבה. בבקשה. חיכיתי שמישהי תגיד שאני יכולה להראות. אין לה. אוקיי. יש מישהו שזה באנגלית אצלו? מיכל, תכף יהיה לה. יש לי, בסדר. זה לא בשם, בשלוש פסים ליד הקנווה. מעולה. אוקיי. יש מישהו שזה באנגלית אצלו? לא, אבל בכל... כן, אצלי באנגלית. או, יאללה, בוא נעביר לעברית. תסתכלו רגע, ליד הסרגל הזה, למעלה צור עיצוב, המון, יש הגדרות. רואים את ההגדרות? בלחיצה על הגדרות, אם תרדו למטה, יש פה את כל הפרטים שלכם. ואם נרד עוד קצת, רגע, איפה language? לא נעלמה לי המילה. הנה, שפה. באנגלית כתוב language. תראו, תמצאו עברית, תלחצו, שמור, כל יהפוך לעברית. בסדר? בהגדרות יש לכם באנגלית, בגלל שאתם עכשיו פעם ראשונה באנגלית, תראו את המילה language. תפתחו את החץ, יש פה כל השפות, תעברו לעברית. יש? יאללה, ממשיכים. הפאנל הראשי של קנווה זה הסגול הזה באמצע. מה תרצו לעצב היום? כאן אנחנו יכולים לחפש מה שאנחנו רוצים. אם אני רוצה עכשיו מצגת, היא כבר פה אני יכולה. אבל אם אני לא מצגת, אני רוצה לחפש דף עבודה. דף עבודה בעברית. אני לוחץ את אנטר. מופיעים לי כאן כל מיני דפי עבודה. אוקיי? בעברית, בערבית אפילו, אנגלית, לא יודעת, בכל דבר שאני ארצה. גם אם באנגלית, תכף תראו איך אנחנו מתרגמים אותו. וגם תראו, דף עבודה כבר מוכן בחשבון. סתם כתבתי לו דף עבודה בעברית, אבל תשימו לב, הוא באמת עושה בכל השפות. נבחר איזשהו דף עבודה, איפה שכתוב הרבה. בואו ניקח משהו שהוא, שאני יכולה להראות לכם איך אני מתרגמת. אוקיי. אתם יודעים מה? בואו נעשה יומן קריאה. אני לוקח את הדף עבודה הזה, ואני אומרת, אני רוצה את הדף עבודה הזה, ואני רוצה שהוא יהיה בעברית. אוקיי? איזשהו יומן כזה, יומן קריאה בעברית. יש פה כל מיני. אני לא רוצה את זה, אני יכולה לבחור את זה, אני לא רוצה את זה, אני יכולה לבחור את זה. אני יכולה לבחור כל מה שבא לי מתוך הטקסטים. הנה יש לי פה סיפור ושאלות, אוקיי? נגיד אני רוצה את הטקסט הזה, אני כותב, בחרתי, אני עושה את תבנית אישית. תבנית נכנסה לי לפה. אוקיי, הנה היא פה, אני אגדיל, תראו. על מה לחצת שוב? על מה לחצת? בשביל האוויר? כן. רגע, אני מרח, אני אחזור. אתם תבנית אישית. הנה, בחרתי את התבנית, אתם תבנית אישית. בסדר? חוזר. את יכולה להראות אותו מההתחלה? מה זה מההתחלה? כאילו לא מההתחלה, כאילו שבחרת את הדף עבודה, ואז לאן זה לוקח? בחרתי דף העבודה, פתחתי אותו ולחצתי על התבנית אישית, וזה נפתח לי. אני הגדלתי את זה לכם, פה למטה יש סרגל, אני מגדילה ומקטינה. בסדר?
יש לי כאן דף עבודה, יש עוד בצד, עוד דפי עבודה, אם אני רוצה אחר, אני יכולה אחר, אבל בואו נעבוד רגע על זה. טוב, הדף עבודה הזה באנגלית, כנ"ל מצגות שנקבל, כנ"ל כל דבר שנבחר בקנווה, הוא יהיה באנגלית, כמעט כל דבר. ואני רוצה לתרגם אותו לעברית, ותראו את הקסם, איך הוא מתרגם. יש פה למעלה שינוי גודל, אתם רואים את זה? איפה שכתוב ל-Magic Switch. רואים? אני לוחצת על זה, יש את המילה תרגם. רואים פה תרגם? אני לוחצת על תרגם, אני כותבת כאן שתי אותיות. עין בית. אוטומטי מופיע לעברית. לוחצת על עברית. אני רוצה שהוא יתרגם לי את המקורי, ואני רוצה את שני הדפים. חשוב שפה, זה דפים אני רוצה. אז אני רוצה את שני הדפים. וללחוץ על להביא תרגם מיצוב קיים ללא יצירת עותק. נסמן את בי, אומרת לו תרגם. הנה, הטקסט שלי מוכן. אדיר. מהמם. וגם השאלות? אלה, את יכולה להראות איפה מצאת עוד פעם את הטקסט הזה, בבקשה? את זה. פשוט כתבתי, רגע, בוא נלך לפה, נסגור. כתבתי כאן, דף עבודה בעברית. זה היה יומן קריאה, לא משנה מה. או יומן קריאה, או לא משנה מה. אני כבר לא זוכרת מה כתבתי, יומן קריאה. הנה, זה מופיע פה. יש כל מיני פה, את רואה? כל מיני כאלה. טקסטים ושאלות, טקסטים ושאלות. רואה? יש פה כל מיני. רק תקראו טוב שהוא תרגם טוב לעברית, שהוא לא עושה לנו פדיחות. אוקיי, אז אני יכולה לבחור ולתרגם. אני יכולה לקחת עבודה דף, בוא נרשום חשבון. והוא נותן לי חשבון לא יודע, או כי הוא עושה לי חשבונות, אבל מתמטיקה הוא יודע. אפשר לציין לו לאיזה כיתה? כן, שאלות עם כיתה, אם הוא ייתן לי כיתה, אבל יש פה קטגוריות. אם יש פה קטגוריה, אני אלך לחינוך. היי, בוקר טוב. בוקר טוב. הנה, כיתה. חינוך, ואז כיתה, ואז יש פה כיתה. בסדר? לכיתה ג'. ואז הוא נותן לי כל מיני דברים לכיתה ג'. חינוך, כיתה, והוא נותן סינון. עכשיו אני יכולה לקחת דף עבודה כזה. איפה בחרת את הכיתה? כתבתי מתמטיקה למעלה, בואו נלך מההתחלה. בסדר? בואו נלך מההתחלה. מההתחלה. הייתי פה, כתבתי פה, דף עבודה. מתמטיקה. מתמטיקה. כתבתי מתמטיקה. בקטגוריות לבצתי, עברתי חינוך. בחינוך, יש לי כיתה נושא, אני אבחר כיתה ג'. אני אלך פה בקטגוריות, ועכשיו אני אלך, בחינוך אני אפתח, אני יכולה עוד, רגע, בוא נראה למטה, בנושא. אני רוצה בנושא, כל מיני דברים שיש, לא דווקא מתמטיקה, מדעים, אומנויות, אני רוצה רק מתמטיקה. והנה הוא נותן לי כל מיני דפים. ואז אני יכולה לקחת את הכפס הזה, את לוח הקטל הזה, את המשחק היפה הזה, ולהפוך אותו לשלי. או לוח משחק, או דף תרגילים. תראו, זה מוכן. אתם רואים, יש פה 8 דפים מוכנים כבר של תרגילים. לא צריך לעבוד. לוקחים את תרגילים ונותנים לתלמידים. ומציעים את זה. נגיד בחרתי את זה. הם אישית. הוא נכנס אליי, הוא דף אחד. אתם רואים? עמוד, צבעוני, יפה, יהיה כיף לילדים לפתור את התרגילים. אני לוחצת על שינוי, תרגם, בוחרת שפה, זוכרים, עין בית, בי, ותרגם. זהו.
זהו, זה מוכן. אני שומרת את זה אחרי שתרגמתי את זה לעברית. זה נשמר, קודם כל, הכל הכל תראי נשמר לך פה. אני חוזרת לתבניות שלי, אני אחזור לדף הבית שלי, כל מה שעשיתי עכשיו, הכל פה. אבל זה לא נשמר בעברית. זה נשמר בעברית. רגע שפתח, סבי, מספרי ענון, נשמר בעברית. פשוט בדף הבית לגלול למטה וכל מה שעשיתי שמור? נכון. נכון. זה נשמר בעברית. אם עכשיו אני אעשה רענון, תראו שזה בעברית. הלאה, איך את עושה רענון? בעולב חמש. הוא ייקח לו איזה יום יומיים, אבל הוא יתאו, הוא ישנה. אבל גם אם לא, אני אפתח. עכשיו, לקחתי את הדף עבודה, הרי אני לא יכולה את דף העבודה הזה לתת ככה. אני צריכה לשלוח למזכירה שתתפיס לי. או שאני מדפיסה בבית, אני לא יודעת. אז יש פה שתף, מועד, עכשיו אני יכולה להדפיס אותו כ-PDF, אומרת לו הורד PDF, והקובץ ירד. זהו. הלאה, אני יכולה להפוך את זה. ירדתי למחשב. יש גם אפשרות לוורד? הוא דף עבודה, לא. PDF. אז אי אפשר להפוך אותו, או לשלוח אותו כקישור במצגת, אפשר? יכולה, אבל מה הוא יעשה אותו משחק במצגת? לא את זה, דף עבודה עשינו. אם אנחנו עושים דברים אחרים. תראי לנו שוב איך שיטה. אפשר לערוך אותו? הוא PDF לא, את יכולה. את יכולה לעשות מה שאת רוצה. את רואה למשל, צריך לנקד, אפשר או לא? הוא פה למשל, הוא שם את הכפל, זה באמצע. אז אני צריכה לערוך, אז אני אעשה... חמש, כפול, ארבע, אני אתקן. בסדר, אני אתקן, כי תראו איפה הכפל. אני פשוט צריכה לתקן. איך את מתקנת? את לוחצת על ה... אני עומדת עליו, עומדת, מסמנת, ואני אעשה שלוש, כפול, שתיים. תראי לנו שוב שיתוף. מה להראות? איך את מורידה את זה ל-PDF? מורידה עוד פעם, שתף. יורדת למטה, יש אורד. אוקיי. לקחת חץ, יש כאן כמה אופציות של הורדה. אני יכולה להוריד אותו כתמונה, אני יכולה להוריד אותו כ-PDF, רגיל, הרגיל הכי טוב, או כסרטון בכלל לא רלוונטי. אז מה שאני צריכה זה או כתמונה, או כ-PDF, PDF זה הכי טוב, כי אז אני פשוט מדפיסה את זה. שולחת להדפסה וזה מודפס. בסדר? אוקיי. אז ראינו איך אפשר לקחת, איפה יש דפי עבודה, איך זה הגיע לפה? לקחנו דפי עבודה, ואנחנו יכולים לתרגם אותם. אתם רואים? הוא תרגם את זה לעברית, רואים? אמרת, זה לא נשמר בעברית, זה נשמר. עכשיו, אני לא רוצה יותר, אני לוחצת על שלוש נקודות, דרך אגב, אני ממליצה ליצור תיקיות. הכנתי לעצמי דפי עבודה, אז אני פותחת, צור תיקייה, ייצור לי תיקייה, איפה הוא נעלם לי פתאום? זה צריך להיות עותק, שנייה. ייצור העתק. כן, ראיתי, ראיתי. רוצה פה, עובר לתיקייה, אוקיי? אני פותחת את החץ של התיקייה, אני אכתוב פה דפי עבודה. מצגות, סרטונים. כל מיני דברים שאני רוצה, ואני אומרת לו, עובר לתיקי. איפה זה נשמר לי? קודם כל, עכשיו תראו, הוא גם יקבל תכף את המקום. עכשיו, איפה הוא נשמר? בצד יהיו לי פרויקטים, אתם רואים? אני לוחצת על הפרויקטים, יש לי כאן תיקיות. אם אני הולכת, תראו לי, יש תיקיות, אתם רואים? אצלי בתוך תיקיות. אם אני הולכת לתיקיות, אז אני אמצא את מה שאני רוצה. אני פותחת את הדרכה, כל המצגות שלי שאני רוצה שיהיו פה, הם פה. עכשיו לא כולם, אתם רואים הרי הכל, פותחת, אז יש לי אותם פה. אני מסווגת לפי הנושאים שלי, כל אחד שיוריד בחזרה את הפרויקטים שלו, כמו שנוח לו. אני באמת ממליצה, כל דבר שאתם עושים, שתייכו את זה לתקיעה. יהיה לכם קל אחר כך למצוא, ואחר כך רינת, לא תגידי איפה החומר שעשיתי ואני לא יודעת איפה הוא.
אז לחצת בעצם על החומר שעשית, 3 נקודות, צור תיקייה, נתת לה שם ואתגר. פעם אחת צור תיקייה. ברגע שיצרתי תיקייה, כבר תהיה פה, אוקיי? היא כבר תהיה. ואז פה בעברת תיקייה, כשאני לוחצת, הנה יש לי פה צור תיקייה חדשה, אני אצור אותה מפה, אני אקרא לדף עבודה, אוקיי. ואוסף לתיקייה חדשה. עכשיו, כשאני אלך לפרויקטים שלי, ולתיקיות, יהיה לי כאן תיקייה שקוראים לה דף עבודה, איפה היא? איך אותה אתה עושה לי? הנה. צריך להיות פה, הנה. אתם רואים? אתם רואים את זה? זה פה. כבר יש פה פריט אחד. פה יש 18 פריטים, פה יש 16, פה 23. 11, 28, 7. את יודעת כמה דברים אני מכניסה לתוך התיקיות. מה שנפתח כל דפי עבודה שאני אצור, הם יהיו פה. בסדר? אני חוזרת בחזרה. אז ראינו דפי עבודה, אנחנו רוצים עוד מעט תחילת שנה, לוח שנה. אני כותבת לוח שנה. תראו כמה לוחות שנה יש לכם פה ל-2024 כבר. אז אתם יכולים גם לבחור פה אותו דבר. לקחת, לבחור, להעביר לעברית ויש לכם. לוח, יום הולדת. יש לכם פה לוחות יום הולדת. שאתם יכולים להתחיל ליצור לילדים בכיתה, תראו. אוקיי, לעשות. ינואר, פברואר, מרץ, אפריל. כל מיני לוחות. אלא, למה הוא אומר לי שהוא לא מוצא אצלי? את מה? לוח שנה. לא מוצא לך לוח שנה? לא הצלחנו למצוא שום דבר בנושא לוח שנה. כי אולי את על פרויקטים ולא על תבניות. כן, תחזרי חזרה. תחזרי חזרה לדף הבית. אוקיי. לדף הבית. אני בדף הבית, הוא שואל אותי, מה תרצו לעצב היום? זה פה, בלוח. בסגול הזה. בסגול הזה כותבת? תסתכלי שכשהוא כותב לך סגול על התבניות ולא על פרויקטים. או שמתחת כתוב תבניות ופרויקטים, את צריכה להיות על תבניות. תסתכלי. נכון, זה הפרויקטים. הנה. אז הנה אנחנו ככה מוצאים כל דבר שאנחנו רוצים, יאללה בואו נלך למצגת. כאן אתם יכולים למצוא כמעט הכל. כל מה שתרצו תוכלו למצוא. בואו נלך למצגות. נראה למה תרצו לעצב היום, אנחנו לוחצים על מצגות. לוחצו על מצגות, ואני אראה לכם מה יש כאן. איך אני חוזרת? איך אני חוזרת כל פעם לעמוד? לדף הבית. לוחצים על דף הבית. איפה דף הבית כתוב? מתחת לשם שלך. אבל אם את בתוך פרויקט, אני לא מצאת. לא. או שתלחצי על קנבה, תלחצי על המילה קנבה. תלחצי פה על הקנבה, תלחצי איפה שאתה תחזרי. בסדר? מצגות זה הכתוב. מגיעים למצגות, ויש לנו כאן למטה, תראו הורי הכל, יש לנו כאן 21,650 תבניות של מצגות. לחפש כאן מצגת זה למות, באמת למות. כמובן שיש לי מסננים, ואני יכולה גם לסנן. אבל אני אראה לכם דרך יותר קלה. או שאני ככה גוללת ואני מחפשת איזושהי תבנית של מצגת, ואז אני יכולה לעבוד. אני רוצה לקחת מצגת ריקה, ואני רוצה שגם אתם תיקחו. או שכתוב צור מצגת ריק, פלוס. תראו לזה ותבואו אליי. ותחזרו אליי. שיהיה לכם דף ריק, מצגת ריקה. כרגע בלי כלום. תגידו לי רק שעברתם לזה, ואני ממשיכה. יש. יש? יש. יפה, התחלתם להשתמש במילה שלי, יש?
נכנסים אצלי למצגות, אין אני את לא ה... רואה מצגת ריקה. הלאה, אין לי גם צורך. אני לא רואה. לך מה? חזרה, חזרה. תלחצי רק, גם אם לא לחץ, יש לך מצגת. את מפות 16-9, מתחת, תמצאי מצגת, כתוב מצגת 16-9. הלאה, אין לי צורך. מה? תסתכלי עליי עוד פעם, תחזרי אליי. אין לי את הצורך. רגע, רגע, תלחצי על המילה מצגות, ואז יופיע הראשון למעלה. צורך. הוא נראה כזה כמו כתום כזה. רואה את זה? הראשון. יש בו כל מיני תבניות. אנחנו הולכים עכשיו על ריקה. מצאת? כן. יופי. עכשיו, במקום לחפש שם, אני אחפש פה לפי נושא. עכשיו אני רוצה שתכירו את הסרגל הזה. הסרגל השחור בצד, אנחנו נעבוד איתו עכשיו הרבה, השחור הזה שאני עכשיו מראה לך. אנחנו מתחילים למעלה, איפה שכתוב המילה עצב, אוקיי? שזה יהיה לחוץ. כל נושא שאני אכתוב כאן, יופיעו לי רשימה, אני רוצה מצגת בהיסטוריה, אני אכתוב היסטוריה. ויופיעו לי כל מיני מצגות בהיסטוריה. אני יכולה לבחור מצגת אחת, שמוצאת חן בעיניי, מכאן, נגיד זאת, אני לוחצת עליה, אני מסתכלת איך היא נראית, אני אומרת, יופי, בום בום למצגת שאני צריכה, חל על כל ה-25 עמודים, תראו, הם מופיעים לי פה. תכף הם מופיעים, הנה. כל השקפים מופיעים, רואים? הכל, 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 הכל מופיע פה, כל ה-25 שקפים. אבל העבודה במצגות, או בכלל, בכל דבר, בכאן, היא קלה מאוד. ולמה היא קלה? כל דבר שאני רוצה לשנות, או למחוק, אני לא רוצה את זה. אני נוגעת, יש לי פה פח זבל, מחקתי. אני רוצה לשנות את זה, אני לוחצת על הכיתוב הזה, ואני כותבת כאן, ההיסטוריה... בואי, אפשר לתרגם לעברית? אפשר, אפשר, אני מעלה תכף. אני רק מראה שאפשר גם לכתוב ככה. בסדר? פה אני כותבת לאיזה כיתה ולא משנה מה. נגיד ואני רוצה לקחת, לא רוצה את המצגת הזאת לתרגם, כי היא לא מעניינת אותי, אני אתרגם לכם מצגת יפה. אז אני יכולה גם כאן, עכשיו, לא רוצה את התמונה הזאת, אני רוצה תמונה אחרת במקומה. לא רוצה לעשות, אני רוצה את התבנית רק, אבל אני רוצה שזאת תהיה מצגת על אומנות. משנה לה את הגרסה לגמרי. במקום תמונה הזאת אני רוצה לשים תמונה של אומנות. אז אני הולכת לאלמנטים. אלמנטים זה אחד הדברים שאנחנו הכי הרבה משתמשים בו בכאן. ולמה? כי הוא נותן לנו את הכל כמעט. הנה איך אני אוהב את זה, עכשיו המחשב שלי מתחיל איתה כאן. אתמול כתבו לי בסיכום, אמן, ותקני עד ההשתלמות הבאה מחשב חדש. ובא לי שמע מהצד, הוא אומר, זהו, הלאה, יום אני קונה לה. בגלל שהוא מבין איזה מחשב אני צריכה, כי כל פעם שאני מחליפה מחשב, אני קונה לעצמי מחשב שמקסימום עובד חודשיים, שלושה, והוא מת. איך מחקת את התמונה? לחצת עליה? היא פה, היא פה, אני לא מחקתי, אני לא רוצה למחוק. היא פשוט עולה בחזרה. אני הולכת לאלמנטים, ואני אמרנו שאת תנית על אומנות, אני אכתוב אומנות. יש לי כאן באלמנטים, כל גרפיקה, תמונות, סרטונים וצורות. אני רוצה תמונה, אני לוחצת על תמונות, אולי זה לא עולה לי, אבל ככה הכל בסדר. תוכלי להראות אחר כך איך הגעת לתבנית הזאת של הגוונים האלה? ככה היא באה, תכף תראה, אני יכולה גם לשנות לגוונים, הנה. אני אצא עוד פעם מהמצגת. אני אעשה לה רענון רגע. תסתכלו אליי, ככה אני עובדת. יוצאת, נכנסת, נכנסת, זה רק בקנבה דרך אגב. בגלל הכמות הגרפיקה שיש בקנבה. מצאתי אותה פה, בעצב, כתבתי היסטוריה והיא הייתה שם. הנה היא פה. את רואה? תודה. פשוט בחרתי אותה. מצוין. אני לא יכולה ככה שזה מעצבן אותי. אוקיי, פה יש את התמונה פה זה עלה. אוקיי. אומנות. באלמנטים.
לך לתמונות, אני רוצה להראות לכם איך אני מחליפה תמונה, בתוך המצגת אני רוצה רק את התבנית. נו, מה יהיה היום? אני רואה איך האינטרנט שלי. נו, בסדר. מה, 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 מה? אוקיי. אני לוקחת את התמונה הזאת, ואני רוצה, במקום התמונה הזאת של החיילים, תהיה התמונה הזאת. בסדר, הצבעונית הזאת. מה אני עושה? אני לוקחת, רק שזה יעבוד לי עכשיו בגלל האינטרנט, לוקחת את התמונה, ואני צריכה לגרור אותה, אני מסמן את התמונה הזאת, נוגעת בה, רק נוגעת. בא לי לבכות. אוקיי, שנייה. נגעתי בתמונה, ועכשיו אני לוקחת את התמונה הזאת. נו. המחשב שלי נהיה עצמאי בשטח. רגע. הבינה השתלטה. לא. אני לוקחת את התמונה, ואני פשוט גוררת אותה לתמונה הזאת. היא אמורה להחליט, אתם רואים? הוא כאילו נכנס במקומו. כשאני נוגעת, אני משחררת, נכנסה התמונה הזאת במקום התמונה הזאת. אני אקח עוד אחד. אני אקח את השקט הזה. יש את האיש הזה. אני רוצה במקום האיש הזה, הילד הזה עם הצבע. אני לוקחת את התמונה הזאת, ואני גוררת אותה לפה, ומשחררת. אני רוצה שיראו את הילד. לא רק את הצבע. אני עומדת על התמונה, אני עושה לה דאבל קליק. ועכשיו אני יכולה להזיז אותה. תראו. נו, זוזי. היא לא זזה, תנסו אצלכם. היא תזו, הנה. הנה, הוא זז. ברגע שהוא זז, אני עושה אין. ותראו שהילד כבר בתוך התמונה ולא האיש שהיה. אני חושב שאתם, תפתחו איזושהי מצגת שיש בה תמונות, ותנסו להחליף תמונה, לגרור תמונה, לראות שאתם מצליחים לגרור תמונה. הלאה, יש לי שאלה. מה? יש לי מצגות מוכנות משנים קודמות. אני מלמדת היסטוריה. מה את אומרת? לא מכירה. כן. את רוצה להעלות אותם לכאן ולשדרג אותם? בדיוק. מראה לך אחר כך איך עושים. אוקיי, תודה. בבקשה. שאלה טובה. אני גם אשמח. כבר נראה. תנסו קודם כל להחליף תמונה, תראו שאתם מצליחים לגרור להחליף תמונה, ואני אתקדם קצת. אני מצליחה להחליף תמונה, אבל לא מצליחה להקטין אותה. אני נוסע דאבל קליק, לא עוזר לי. תנסי פעם פעמיים, קודם כל את יכולה מפה להקטין אותה אם את רוצה, או להזיז אותה, או מה שאת רוצה, או דאבל קליק, יש לך בערוך, או בלינגוע, בערוך תמונה, יש לך גם כאן כל מיני אופציות. אוקיי. תגידו לי שהצלחתם, ואני רוצה להראות לכם משהו יפה. עכשיו רוני רוצה לקחת את החומר שיש לה ולהעביר לפה. אני לא רוצה, אני רוצה עכשיו לבנות מצגת על אומנות, ואני רוצה שהבינה המלאכותית תכתוב לי עליה. תראו מה אני עושה. אני רוצה להצטרף, אני אשמח שתצטרפי אותי, לאן לצטרף? הלאה? כן. את יכולה להראות איך הם מתרגמים בעצם לעברית מצגת? כמו שהראית מקודם בדף עבודה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה גם מה שאני רוצה. לא תמר, אני עומדת במצגת, אני עומדת פה בדף הראשון של המצגת. בסדר, לא משנה. אותו דבר כמו שעשינו קודם, לוחצים על השינוי, תרגם, שתי אותיות, זוכרים אותם?
קבוצה אותיות. כל דף נפרד או... לא, לא. עין בית, בוחרת עברית, מקורי, יש דפים. אם אני רוצה כל המצגת או חלק, אני רוצה את כולה, נכון? מסמנת את כולה, בוצה. ואז וי, מתרגם. לוחצת על כל המצגת כדי שיהפוך לעברית? כן. על כל הדפים. איפה השינוי? אבל יכול להיות מילים שהוא לא ידע איך לתרגם אותם? בוודאי, בוודאי. הוא לפעמים מתרגם לא כל כך. בוודאי, בוודאי. בגלל זה המצגת הזאת פחות רלוונטית לגביי, אבל אני אראה לכם תכף מצגת אחרת, בכיתות נמוכות יותר, מהממת. את המצגת עצמה מצאת בקנבה, נכון? הלאה, אם אני רוצה להוריד שקפים? את עומדת על השקף. בדלית. אוקיי. בסדר, ואין את המצגת. הלא, אני יכולה להתחיל ממצגת ריקה ובעזרת האלמנטים לשים לי את מה שאני רוצה, ואז להוסיף טקסט לפי הצורך? בוודאי. אוקיי. זה מה שאני עושה בדרך כלל. אוקיי. פשוט מראה לכם מנית מה עושים, יש המון אלמנטים שמראה מה עושים. אוקיי. אני רוצה, אנחנו זכנו במצגת אומנות, נכון? ואני רוצה שהדף הזה יהיה, אני אשנה פה, אומנות פלסטית, לפרופסור שלי. סתם אני אכתוב. אומנות פלסטית. גם תכתוב, ואז בכלל יהיה נהדר. אוקיי. אני רוצה כאן, אני מזיזה כל הדברים שאני רוצה, ולא זז לי כלום. רגע. רק כאן, ורק שתדעו לכם. רק כאן ועושה בעיות. זה יעבוד. הייתי פה. אני מזיזה את זה, שמה את זה עליו, ואני אכתוב פה, מבוא, לאומנות. אני רוצה, זה משהו יכתוב לי עכשיו. פלסטיק. או בינה מלאכותית, או... אני מוחק את מה שכתוב, כי זה לא רלוונטי. הולכת לכותרת הזאת הקטנה. מבוא, זה מה שאני רוצה שעכשיו יכתוב לי, בכמה מילים, מבוא לאומנות פלסטיק. אני נוגעת, ועד קסם. המשך כתובה. תראו מה הוא עושה. מה היה רשום? כתיבת קסם? כן, כתיבת קסם, המשך כתיבה. תראו, אני מגדילה, כדי שתראו. מה זה כתיבת קסם? זה בינה מלאכותית. עלי לבד, מבוא, שימו לב, לאומנות אני מגדילה לכם, כדי שתראו מה הוא כתב, לא אני כתב, הוא כתב, לבד, בבקשה. מבוא לאמנות פלסטית דרך מופלאה לבטא רגשות, מחשבות, רעיונות, באמצעות חומר וצורה. עולם האמנות הפלסטית כולל, נה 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 נה, והנה הוא כתב לי את המבוא. מראה שוב. מראה אותה, עומדת פה. אני רוצה שזה יהיה על... רגע. שילוב בינה מלאכות. בשיעורי אמנות. זה מה שאני רוצה. זה מה בא לי שהוא נראה, שהוא יכתוב לי. שילוב, אינה מאשים, לא זזה לי, אוקיי. אני מגדילה, אני מעבירה, אני מעצבת לי איך שבא לי. זאת הכותרת. מוחק את הכל, לא, לא רלוונטי. תקלות, נוגעת במה שכתבתי. בת קסם, המשך כתבה. אוקיי, הנה.
כתב לי פה? תראו איזה יופי. יאללה, שילוב. בינה מלאכותית, רגע אני אזיז את כל הדברים כדי שתראו. שילוב בינה מלאכותית. יכול לפתוח דלתות חדשות ליצירתיות ולהשראה. תלמידים יכולים להשתמש בכלים דיגיטליים כדי לחקור סגנונות שונים, לנתח יצירות מופת מהעבר, ליצור אומנות באמצעות טענה, נה, נה, נה. תראו איזה יופי. יפה? יפה, הוא יודע לפתוח. מדהים, מדהים. תעשו אתם. לכתוב משהו, איזושהי כותרת, תנו לו להמשיך. בכל נושא שתרצו. רק הכותרת צריכה להיות מאוד ברורה. בסדר? לא צריך להשאיר לו מתחת תיבת טקסט, פשוט להשאיר את זה נקי. תמחקי הכל, לא ריק, ריק. תמחקי הכל שיהיה לו ריק. תגידו לי שהצלחתם, ואני ממשיכה. אני לא הבנתי איך עושים את זה. את מה? איך כותבים בכתיבת קסם? כן. אוקיי, תסתכלי עוד פעם. תסתכלי על המסך שלי. כותבת כותרת על מה אני רוצה. אני אקח משהו אחר. בסדר? אני סתם אפתח עכשיו איזשהו שקף שבו מקום. אני אמחוק דרך אגב, אני רוצה למחוק את הכל בבת אחד. אני עומדת, רגע, קצת מלמעלה, נו, זה מפריע. אני עומדת קצת מלמעלה ופשוט מסמנת בסגול, ואז אני מוחקת. אז מחקתי את הכל. עומס עבודה בכיתה, זאת הכותרת. עכשיו אני רוצה שהוא יכתוב לי על עומס עבודת הכיתה. נגעתי, כתיבת קסם, המשך כתיבה. תכתוב לי לבד על עומס עבודה בכיתה. איפה הקסם? למעלה, בטורקיז? לא, זה בנגיעה. כתיבת קסם, כן, אני רואה. כשאני נוגעת בתיבת טקסט. לא שום תיבת טקסט. אני עומדת על כל דבר שאני כתוב לי. כן, כן. אני רואה את התיבת טקסט. נגעתי, מופיע לי כתיבת קסם, פלוס פלוס זה שכפל. למחוק בשלוש נקודות. רוצה כתיבת קסם. אוקיי. עלה כשאני במצגת ריקה לגמרי, איך אני בכלל עושה כותרת? איך אני מוסיפה? בתי, בתי. לוחצת על תי, כותבת מה שאת רוצה. אוקיי. תי זה הוספת כותרות. בסדר? כן. יופי. אז כתבנו, וראינו שזה עובד. עכשיו אני אחזור בחזרה לשקף הזה, וכשאני אבוא לכיתה ואני אפתח את המצגת, אני רוצה שהפופר הזה יעוף. הלאה, איך מוסיפים כותרת? בדף? ריק. קודם כל, איך מוסיפים דף ריק? באמצע בין השקפים, אם אני נוגעת, יש פלוס. לוחצת על הפלוס, מתווסף לי דף ריק. דף ריק, אפשר לשנות לו רקע. תראו פה את העיגול הזה. כשאני פותחת, יש לי כאן צבעים. אני יכולה לבחור מכל הצבעים וגם צבעי מעבר כאלה. בסדר? אלה, את יכולה לאשר אותי? אני חייבת לעבור לטלפון, אם אפשר. תודה. נאשר. ואת יכולה לעבוד בטלפון. אוקיי, אני יכולה להחליף צבע ריק על השקופים. עכשיו אני רוצה להוסיף טקסט. יש לי פה טקסט. יש לי פה עוד כל מיני כתב. אני יכולה לבחור מה בא לי. רגיל, כותרת, טקסט. אני לקחתי כותרת. ובכותרת אני כותבת צירת אנימציה. עכשיו ניצור לנו קצת אנימציה. יכולה להחליף את סגנון הכתב. במצגת שלי נתתי לכם דוגמה לכל מיני סגנון כתב שאני אוהבת. הבאתי לכם שם דוגמה. איך הגעת לסגנון כתיבה? פה. אוקיי.
אחת יש לך כל מיני. והנה אני מחליפה ונהיה לי כתב אחר. אני רוצה גם לתת אפקט לכתב, אז יש לי פה את המילה למעלה, אתם רואים אפקט, אני בכתב עכשיו. לוחצת על אפקט, יש לי כאן כל מיני צורות. רואים? כתב שונה. נותנת לו כל מיני אפקטים לכתב. אם אני יורדת עוד קצת למטה, יש לי כאן אפשרות אפילו לעשות לו עיכול יותר גדול, יותר קטן. ואם אני אגדיל את האותיות, אז תראו את ההבדל. רואים? רגע, F. זה באמצעות ה... מראה עוד פעם. בסדר? תסתכלו עוד פעם איך אני עושה כל מיני דברים באותיות. קודם כל לוחצת על T, מוסיפה כותרת. כותבת כאן, שיעור יצירת מצגות. זאת הכותרת. ולמעלה איפה שכתוב ארימו, כי זה הכתב שהוא נתן, אני אבחר כתב אחר. אני אבחר איזשהו כתב אחר. בסדר? ואני רוצה לעצב קצת את הכתב הזה. אני הולכת למעלה לאפקטים, ויש לי כאן עוד אפקטים שונים של הכתב. בסדר? אני לא רוצה שזה יהיה אפור, אני רוצה שזה יהיה טוב. ואתם רואים, הוא קיבל מין הערה צהובה כזאת. אני אחליף את זה ללבן, כדי שיהיה לכם קל לראות. אלא כשאת בוחרת את המצגת, זה לכל המצגת? כלומר, כמו בפאורפוינט, שהוא מחליף לכל המצגות? יכולה. ברגע שאני מחליפה, אני פשוט... שאני עושה פה אחד-אחד. עכשיו עשיתי אחד-אחד, אבל אני יכולה, כי אין לי פה מלל אחיד, אבל אני יכולה להחליף כתב לכולם. תראי איך. עליי, את רואה שיש היו בשימוש לאחרונה, את יכולה לבחור אותם ולשנות לעברית, או שזה לא יתפוס? איפה? איפה שמתחת לאוסף כותרת, למטה? כן, בדיוק. שם כתוב היו בשימוש לאחרונה, למטה? האלה, זה אני השתמשתי בהם, זה לא את השתמשת. לא, נכון, אני מבינה, אבל האם את יכולה לשנות את זה לעברית, או שזה רק דברים באנגלית? בטח, בטח, תסתכלי. בטח, אני לוקחת את זה. הנה הוא פה. עכשיו, הוא סגור, את רואה? אני יכולה פה לרשום משהו. את רואה את זה? ופה לרשום משהו אחר. אוקיי, זה כתב שונה, כי הוא באנגלית, אז הוא שונה. אם אני רוצה להפריד ולמחוק אחד מהם, אני עומדת, יש לי פה בתפיל קיבוץ, ועכשיו את אודי לא רוצה. מחקתי, נשארתי רק את הלאה. מהמם. עכשיו אני יכולה להחליף לי את הכתב לכתב אחר, וזה כתב אחר. ספייז וואן, כתב שאני מאוד אוהבת, תרשמו לכם אותו בצד. כתב מאוד יפה גם בכתיבה בפנים, לא רק בעיצובים. איזה כתב זה היה? סייז וואן. אוקיי. ויש לי פה כתב, ויש לי פה מילים. שיניתי קצת את הסגנון, ואני רוצה בשיעור יצירת מצגות, שימו לב, באפקטים, רוצה שהוא יהיה מעוגל, כמו שהראיתי לכם קודם. למטה, כשאני יורדת באפקטים, יש צורה. ישר, שזה בלי כלום, שיקול. לוחצת על עיכול, רגע, ועכשיו יש לי כאן כמה אני רוצה שהוא יהיה מעוקל יותר מדי, פחות, קצת, אוקיי? לפי התוכנית שלי אני יכולה ליצור את זה. זה מזכיר קצת בפאורפוינט, שגם יש... נכון. בסדר? עכשיו אמרתי לכם שאני רוצה שהפרפר יעוף. מה אני עושה? יש שם צורת בשר הייתי. הנה, תראי מה עושים. נוגעים בפרפר, נוגעים בו, הוא יהיה מסומן. אני הולכת כאן לצור הנבטה. איפה? שוב אלה? עוד פעם? נגעתי בפרפר למעלה, כתוב צור הנבטה. נגעתי. יש לי כאן
הדבורה הקטנה הזאת. נוגעת בדבורה, ועכשיו אני עושה מסלול, ואני רוצה שיעוף הפרפר. ועוזבת. זהו, רק סימנת מסלול ולא לחצת כלום? בוצה, זהו, זה המסלול שאני רוצה, והנה הפרפר אפ, והנה אני אראה לכם אותו בהצגה. ותראו לבד, אהוב, כשאני אפתח את המצגת. מה עשית? שתף, הצג? הצג. ראית? איך הגעת להצג? בשתף? לא, בהצג. הנה פה, הצגה. אה, אוקיי. אפשר לשלוט גם בקצב של הפרפר שואף? כן, כן, כן. כן, חמישית. יש פה מהירות, את רואה? תודה. איך הגעת לזה, למהירות? זה הכי מהיר, דרך אגב. איך הגעת לחלון הזה של המהירות? זה כשאני נוגעת בו. אה, אוקיי. אני נוגעת, יש פה אותה מהאישית. איך אנחנו מעלים מצגות ישנות? מה? איך מעלים מצגות ישנות ומצגות? כבר נסיים את החלק הזה ואז. בשביל זה אני צריכה לצאת מפה. הלאה, הפרפר היה חלק מהמצגת שלך או שהוספת אותו בכוונה? הוא היה פה חלק, אבל אני יכולה להוסיף אותו באלמנטים. אני כותבת פרפר, דבורה, אתם יודעים מה? לא רוצה פרפר, אני לא רוצה לכם ילדים. ילד. וילדה, שני ילדים הולכים אחד לקראת השני, ואיך הם זזים באנימציה. אני הולכת לגרפיקות. אני אבחר את הילד הזה. בסדר? אני אזיז אותו. זוז. נו, ילד, ילד. הוא גם צריך לזוז לי. זה בכלל לי, נהדר. וזהו. ופה נגמרה עבודתי. עוד אין לי יווה תמונה מגוגל, למשל. אני יכולה, אבל אני רוצה לעשות אנימציה, ואנימציה מומלץ, אנימציה מומלץ לעשות עם מה שיש לו פה. אז יש לי את הילד הזה, ואני אקח עוד ילד. יש סיבה שבחרת גרפיקה ולא תמונה? כן, כי גרפיקות זה יותר יפה, אני עכשיו עושה גרפיקות. כשאני רוצה ליצור משהו באנימציה, זה הרבה יותר יפה מגרפיקה, כי תמונה זה משהו שלם. טוב, אני אראה לך, בשביל תמונה, מה אני צריכה לעשות? זה לא נורמלי שאנשים מבקשים להתחבר, שעה ורבע אחרי שנפתח המפגש. באמת. לא בא לי לחבר אותם. אז יש לי פה שני ילדים, ואני רוצה שהם יפגשו אחד עם השני. אז מה אני עושה? אני נוגעת בילד הזה, גם נגעתי. צור הנפשה, אני לוחץ על יצירת אנימציה, ואני אזיז אותו קצת, ויגיע לאמצע. בסדר? בוצע. עכשיו אני אגע בילד הזה, אני אלחץ צור הנפשה, אני אלחץ עוד פעם על הדבורה, ואני אעשה שהילד הזה גם, והם נפגשים באמצע. ועכשיו הם הולכים ביחד. יש? קסים. עכשיו אני רוצה לשים רקע. שיהיה פה תמונת רקע יפה, שהילדים האלה לא סתם, אלא באיזשהו מגרש משחקים. אז אני הולכת, אני באלמנטים, והפעם באלמנטים אני אכתוב כאן מגרש משחקים. ארק או משהו כזה. רגע. משחק. ואני אלך לתמונות. ואני אבחר את הפארק הזה הגדול, בסדר? ואני רוצה להלביש אותו פה. עכשיו, אם אני אלביש אותו פה, אני אהיה בבעיה, אבל תראו מה אני עושה. אני לוקחת את התמונה ואני שמה אותה פה. שמתי אותה. לחצן ימני בעכבר, החלף רקע, רואים פה? למטה?
בגדים פה, אני אזיז אותם טיפה למטה. ואני רוצה עכשיו שהם ילכו. זה מקסים. מה זה עשה לך בהחלף רקע? שם לי את התמונה הזאת כרקע, לא כתמונה על. אם אני רוצה רקע שלום כיתה א', איך עשית? זה מגניב. את רוצה רקע שלום כיתה א', בלי רקע של כיתה, איזשהו רקע יפה כזה, רקע של כיתה או משהו כזה יפה. נגיד אני רוצה את הלוח הזה. אני באה ללוח הזה, אני מדביקה אותו פה. אני לוחץ לחצן ימני, חלף רקע. בילדים על הרקע של הלוח. בסדר? אני אכתוב פה שלום כיתה א'. אני הולכת לטקסט B, אוסף כותרת, אני אכתוב שלום כיתה א'. זה אוסף תיבת טקסט בעצם? נכון, הוספתי טקסט. Okay. אני אלך לאפקטים, אני קצת אעשה אותו יפה. אולי כזה. אוקיי. אוקיי? אני אחליף לו צבע. צבעוני לילדים, והעיניים. ועכשיו, אם אני אציג, אז הנה יש לי מצגת, יש שני ילדים שבאים ואומרים שלום כיתה א', אני יכולה לשים יותר ילדים. פרחים ברקע ועוד דברים. ראיתם? מה עשיתי? אוקיי. עכשיו, יש לי עוד זמן לקנבה. אלא, יש לי שאלה בקשר לשלום כיתה א'. יש המון דברים רגע נוספים, של תמונות, של עריכה, של הורדה, של הוספה. לדוגמה, אני אלך לאלמנטים, אני מראה את זה מהר. צלחת פה. מה שיעבוד לי, כמו לא עבד לי המחשב, אבל בסדר. צלצלית כתבתי במקום צלחת. זה אפשר להשתמש בכל מיני דברים, אני מצלמת ילדים ופתאום ילד אחד בא לי עם חולצה אדומה וכולם עם חולצות בצבע לבן ואני רוצה להחליף לו את הצבע של החולצה. נגיד, אני מראה לכם על זה ואתם תראו עליכם. כל דבר אפשר לשנות. זאת התמונה. אני רוצה שבמקום עוגות, יהיו כאן עוגות. אני נוגעת בתמונה. אני הולכת לערוך תמונה. אוקיי. עכשיו תסתכלו, אל תזה, תנו לי רגע לעשות. מקווה שזה יעבוד לי. יש פה את עריכת הקסם עם הפרח. אתם רואים פה? לוחצת. כמו פשוט העכבר לא עבד לי. וגם היום לא עובד לי. כל טוב, אוקיי. יש כאן מברשת. גודל מברשת, אני יכולה להגדיל ולהקטין. איזה בא לי. עכשיו מה שאני רוצה עובד. עכשיו אני רוצה לסמן, אני מסמן מה שאני רוצה שימחק. סמן אותו בסגול, סימנתי את כולו, צבעתי. כל מה שצבעתי, צבעתי. אני הולכת כאן, בתור העריכה, ואני כותבת שפה הוא ייצור לי, עכשיו, עוגות ועוגיות, בכל מיני צורות בצבעים, ביצירה. תראו איך הצלחת של הפירות משתנה לצלחת עם עוגות. מה לוחצים בסוף? יצירה? יכולה להראות שוב? כן. איזה יופי. ואני בוחרת את העוגות שבא לי. זהו, בוצה. נכון שהיו פה פירות פעם? אין פירות יותר. יש עוגות ועוגיות.
זה היה זה. זה נהיה ככה. מדליק, אה? מראה אותו. אחד. מושלם. אני אוסיף פה עוד שקל. במקום צלחת פחות, נרשום ילדים. מה לחצת? אלמנטים פה או משהו? כן, אני באלמנט ואני צריכה תמונה. אני מחפש תמונה. אתם יודעים מה? אני אלך להעלות, דרך אגב, בהעלאות, מעלים תמונות שלכם. פרטים. מה שאני אומרת, אפשר להעלות גם משלנו. נכון. אני לוקח את התמונה שלי, תראו. אני רוצה עכשיו להחליף לי את הבגד לבגד אחר. בסדר? נגעתי. ארוך תמונה. הולכת לעריכת קסם. תתלהבו, כי אצלי זה 100 שנה שזה עובד. אפשר בינתיים שאלה? עכשיו אני לוקחת את המברשת, אני אסמן את החולצה. חברה שלי בתאילנד, רצתה שיתפרו לה שמלה באיזה צבע, אז היא שלחה לי את השמלה שהיא רוצה, והיא לא ידעה איזה צבע מתאים לה. אמרה לי, יאללה, תחליפי לי צבעים, ואני אבחר. אז אני מסמנת פה איזשהו קטע, וכותבת פה חולצה אדומה. מייצר. אפשר בינתיים שאלה? כן. איך עושים כאילו בהצגת המדפסת יש שאלה שמופיעה ובלחיצה יופיעה התשובה, כמו בפאורפוינט? מה, לא הבנתי שאני מדפיסה? שהמצגת מופעלת. נו. אז יש שאלה במצגת. נו. ואני רוצה שבלחיצת עכבר התשובה תופיע. את עושה כאילו טקסט על טקסט, אני אראה לך רגע איך עושים את זה. הוא לא בדיוק שינה לי, אז אני ארשום שמלה אדומה, אולי ככה הוא יבין. לפעמים הוא מבין, לפעמים לא. הוא רושם לך הערה שעריכת פנים, כן, ידיים, כליים. כן, יש לי פה עם ידיים, הנה, אבל הוא יכול לשנות קצת. הוא מנסה. בסדר, הוא קצת שינה. איך הורדת תמונה? על מה לחצת הורדות? איפה? אני לא הורדתי, אני העליתי תמונה. איך אתה העלית? סליחה. בסדר? ככה אני יכולה לשנות כל מיני דברים, כמובן צריך לשחק עם זה. הלאה, יקירתך. אמרת שתראי איך עושים מצגות שלמות ורק לעצב אותן. יש לנו את הגמרא. אני זוכרת הכל, רוני. רק שנייה. וזהו, אני מסיימת קנבה. קנבה זה קורס בפני עצמו. הלאה, רק שאלה. איפה עשית את הארוך תמונה? רגע, רגע, רגע. העלאות. היא ביקשה שאני אראה איך מעלים תמונה. העלאת קבצים. אני הולכת למחשב שלי, איפה ששמרתי תמונות. אני מחפש את התמונה שאני רוצה להעלות, ואני מעלה. והתמונה עולה. תודה. אותו דבר סרטון, אותו דבר אודיו מוזיקה. בסדר? הלאה, אפשר שאלה? אפשר שאלה, כי אני רוצה, יש לנו עוד הרבה דברים שלא הראיתי לכם, ואני כבר לא אספיק להראות לכם אפליקציות. הלאה, אני מזכירה גם שהיה את העניין של התמונות, שאמרת שתראי לנו איך אנחנו מעלים תמונה שלנו, ו... אני הרגע הראיתי, השנייה. לא בקנבה, לא בקנבה. איפה את רוצה? באחד השיעורים הראשונים. אני לא מראה עכשיו שום דבר אחורה. אין לי זמן לזה, אפילו לא בקמצוץ. ולהראות איך מפעילים תמונה, כתב על כתב, זה... מה להראות? כתב. ביקשתי איך מופיע כתב. אני מראה, זה קצת למתקדמים יותר.
עם הריים, תתפסי, תתפסי, לא, לא. הלאה. אני לוחצת רגע, אני לוחצת על הכתב הזה, אני רוצה שהוא יופיע אחר כך. בסדר? בצור הנפשה, יש פה מופיע בלחיצה, את רואה? כן, כן, אני רואה. לוחצת על זה, עכשיו אני רוצה שהחלק הזה, בלחיצה. עכשיו תראי מה קורה. אני עושה הצגה. שנייה. כלום, נכון? אוקיי. אנטר, מופיע הראשון, אנטר, מופיע השני. מעולה, תודה רבה. בסדר? בסדר? אוקיי. הלאה, השאלה שלי הייתה, אם מה? יש איזשהו אלמנט שאני רוצה שיופיע לי בכל המצגות, בכל הפליירים שאני עושה. אני רוצה לשנות את בכל המצגת, לא בכל המצגת. היא למשל רוצה שהכתב הזה, אני רוצה להחליף אותו. אני הולכת לכתב, בכל הכתב הזה, בסגנון הזה שהוא, אני רוצה שהוא יהיה כתב אחר. בסדר? תכף אני אראה לך גם צבע על אותו עיקרון. אני רוצה שהכל יהיה בסגנון גופן כזה. בסדר? נגעתי. תראי למטה מה מופיע לי. את רוצה שכל הסגנון הזה יהפוך לכזה? אני אומרת לו כן. כל המצגת הוא שינה. שינה, איך עשית את זה? מראה לכם עוד פעם. מה שאני מראה אותו דבר. אני עומד כאן ברקע. איפה ברקע? ברקע של המצגת? כן, ברקע של המצגת. נגעתי, ויש פה סיגול. נגעתי פה בעיגול הזה. את רוצה... שהצבע של המצגת יהיה אחר, אני רוצה שזה יהיה, כדי שתראו את ההבדל, אני אראה לכם כחול. בסדר? כל הבורדו מתחלף לכחול, תראו מה אומר. שנה את הכל לכחול, אני אומרת לו שנה את הכל לכחול. תקלו לכל אורך המצגת, עכשיו תראו. בכל מקום איפה שבורדו הוא משנה לכחול, אני מקווה. לא בטוח. עוד פעם. זה יציג מלבן לכחול. מלבן לכחול. שינה את זה ככה. בכל מקרה, מה שאני משנה ראשון, שחור, הוא אומר לי, חול לשחור, אני אומר לו כחול לשחור. והוא משנה. אז בשקף הזה במקרה זה קצת אחרת, יש פה עיצובים שונים. אבל באופן עקרוני, לקחתי את הכתב, אני רוצה בכל הכתב אותו דבר, בוחרת כתב אחר. אבל אם אני רוצה לוגו להוסיף, נגיד, של משהו לכל הדפים. תוסיפי. איך אני אעשה? אחד אחד? אוקיי, תודה. בסדר? משנה את הכתב, ולמטה הוא יגיד לי, את רוצה כולם כזה? אני אומר כולם כזה. והוא משנה בהכל כזה. עלה, אם אני מעתיקה לוגו משקף שיש לי בוורד, אני יכולה פשוט להעתיק אותו מוורד ולהדביק פה? לא. לא. צריך תמונה. כתמונה את יכולה להדביק. הבנתי. זהו. עלה. סיימתי, יש פה עוד המון המון דברים בקנבה. ממליצה לכם לבוא לסדנאות קנבה. כן, רק שנייה אחורה. קורס קנבה, זהו. זהו. אבל אני פספסתי משהו רק בנוגע למחיקת קסם הזאת שעשית. את רק יכולה להראות. תראי בסרטון. אוקיי. מראה, אני חוזר לדף הבית. שימו לב. קלתם אותי מצגת. רוני, עלה. אוקיי, מעולה. עלה, פאור קובץ, בוחרת מצגת פאורפוינט, לא יודעת אפילו מה זה, אבל לא משנה. נגעתי, אופן. תעלה לפה. עוד אחת. ויש לי פה מצגת. עכשיו אני יכולה, לעשות לה הנפשות, להוסיף לה מה שאני רוצה, כן, לא, לשנות ולהזיז. אפשר שוב עלה, בבקשה. פעם אחרונה, אני באמת... תודה. אפשר לראות עוד פעם באמת בסרטונים, זה מאוד עוזר. נכון, אנחנו צריכים להתקדם. אני לא אצפיק כלום, יש לי חצי שעה ועוד המון דברים להראות. אני באמת, כאילו, חבל. חבל על הזמן פה. לוחצים על פה, מעלים את המצגת והיא תהיה פה. בסדר? כן, תודה. יאללה. אם המצגת היא ב-PDF, אפשר לשנות אותה בקנווה? זה יעלה כ-PDF?
ואחר כך את צריכה לעשות האמרות ודברים קצת יותר מורכבים. בטח לא בשביל מתחילי קנבה. אוקיי. אז יש לכם כאן גם במצגת כל מיני הסברים ועוד דברים שתוכלו לראות. אני עוברת למצגת אחרת, למצגת שתבנה לנו בינה מלאכותית, וגם שם אפשר לעלות דרך, איך קוראים לזה? בסדר? לעלות מצגות שלנו. נכנסים לגמה. תבוא גמה. ומי שלא רוצה לכתוב, אני שמה לו בצ'אט. בסדר? גמה. Continue with Google. מתחברת לגוגל. גם אין צורך במשרד החינוך. עובד מצוין. כשאתם תגיעו בפעם הראשונה, תגיעו למצב הזה, אחרי שתרשמו לו, אם הוא יבקש מכם, מי אתם, מה אתם. רוני, תראי, גם כאן, תכף תראי, אפשר לעלות, תעשי משלך, מצגת משלך, והיא תעשה לך אותה יפה יותר, עם שינויים. פה אפשר לרשום טקסט, תגידו לי רק שהתחברתם. להתחבר עם פרסונל? אני מעדיפה עם אישי, לא עם של משרד החינוך. הוא נותן לי פה לכתוב, לבחור פרסונל, או team of company? לא, לא, פרסונל, פרסונל. אוקיי. מה הוא רוצה עכשיו? כן, נכנסתי. יש? מצוין. אז אני עכשיו תסתכלו, הגעתם לדף כמו שלי, נכון? נעבור עוד איזה. ראשון איפה שכתוב paste in text, אפשר לרשום לו טקסט, והוא יבנה לנו מצגת. רגע, אלא רגע, פה גם שואל אותנו אם אנחנו רוצים כאילו להתחבר לכאן בגלל העבודה או בית ספר או משהו פרסונל, אז גם לשים פרסונל. פרסונל, פרסונל, פרסונל. אה, גם פרסונל, בסדר. בסדר? כן. עכשיו תראי, ראשון זה הקלדת טקסט, האחרון זה לעלות קבצים, PDF, מצגות, וורד, או מה שאתם רוצים. והאמצעי זה בינה מלאכותית, ואני אראה לכם רק את האמצעי. בוא איזה יופי. האמצעי פה שכתוב generate, השלט הגדול. continue. דבר ראשון, משנה שפה. English. אחת מחפשת עברית. עברית. אני יכולה לבנות מצגת עד 10 שקפים. הנה, מעבר ל10 שקפים, הוא מבקש כסף. אני פה למעלה פרזנטיישן, אני כותבת פה, נושא של השיעור. איפה לחצת את זה שוב? איך הגעת לזה? הגעתי לזה, לחצתי על האמצעי. לא, כדי לכתוב מלא, לחצת על פרזנטיישן? לא לחצתי על כלום, לא כתבתי כלום. רק שיניתי פה עברית, ושיניתי ל10 שקפים. עכשיו פה באמצע, הוא מופיע לי פרזנטיישן מראש. אוקיי. עכשיו אני פה כותבת, מה הכותרת של המצגת, על איזה נושא אני עושה. אז אני רוצה לעשות את המצגת הזאת, על... מה רציתי? נראה על דור הארץ. בסדר, זאת המצגת שלי. אני לוחצת ג'נרייט, ואוטומטי אומר לי ראשי פרקים שיהיו במצגת. אז הוא אומר לי, שמירה יהיה לי. זאת הכותרת, מה זה אומר, חשיבות השמירה, מקורות זיהום, פעולות, מחזור. אם אני רוצה משהו אחר, אז אני יכולה לשנות ולהגיד מה כל אחד יכול לעשות. במקום זה אני יכולה לשנות למה לכתוב משהו אחר, והוא יכתוב לי משהו אחר. יש לי את הנושאים, נגיד, זה בדיוק הנושאים שאני רוצה. אני יורדת למטה, תראו. יש פה כל מיני דברים, יש פה מבחינת מידע. אני רוצה שהמידע במצגת יהיה בכותרות, כליל, או קצת יותר פרטים, אני רוצה יותר פרטים. אז זה דיטייל, אני עושה מה לא. אני נותנת לו לבנות לי את התמונות בבינה מלאכותית. הסטייל פחות מעניין אותי.
ואני כותבת לו קונטיניו. עכשיו הוא אומר לי, בואי תבחרי איזה מצגת את רוצה שתהיה לך, סגנון. אני אבחר סגנון, נגיד זה, לחצתי. ותמיד אני יכולה להחליט, ולוחצת ג'נרייט. הוא באיזו מהירות יש לי מצגת על שמירה על כדור הארץ. כל נושא שתרצו גם מתמטיקה. תראו את המהירות. אין הגבלה בכמות המצגות שהאתר יכול ליצור. מדהים. לא יאומן, חצי יום, אם לא יום שלם של עבודה בשלוש דקות. איזה שלוש דקות? שלם, שנתיים. חצי דקה, חצי דקה. תראו, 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 תראו. כולל תמונות, כולל הכל. אפשר להעלות את המצגת הזאת אחרי זה לקנווה למשל? יכולה. קודם מה שהעליתי הייתה כזאת מפה, אוקיי? למה הוא רושם למטה את השם שלך ואת המייל? כי זה אתר שלי, אני רשמתי, אין פה מייל. כתוב רק מי יצר. ואפשר למחוק את זה? בוודאי. נגעת, מחקת. כל דבר ניתן פה לתיקון. אני יכולה לסמן לשנות, אני יכולה להחליף לו צד או למרכז. אוקיי, שימו לב שהוא נתן את זה הפוך, אז מאוד חשוב. אנחנו נשים את זה בצד הנכון שלנו, כדי שזה יהיה. אני יכולה גם לעשות בולד. אני אקרא, אני אתקן, אני אוסיף. אני יכולה להוסיף גם סרטונים, אני יכולה להוסיף עוד דברים, תמונות, אני יכולה להוסיף עוד מה שבא לי. אפשר לשנות את התמונות שהוא נותן? מה? לשנות את התמונות שהוא נותן. כן, את יכולה לשנות, הנה יש לך פה. את יכולה לשנות. זה לא משנה, שם זה משנה צבעים. פה יש לך, פה. פה זה מדבר על הטקסט, איפה יש לך? הנה, הנה, אימג', את יכולה לקחת תמונה אחרת. להביא תמונה ממקום אחר. יש לך, יש לך פה הכל. סליחה, אני בחרתי. אני רוצה את זה החוצה. מרה, מרה. מה? זה מראה לי שאם כאילו יש איזה 40, למטה זה מראה לי כאילו כמה, איזה 40 מטבעות, משהו כזה. לא יודעת. אני לא, אצלי הוא לא מוגבל. אני עובדת איתו כבר 200 שנה ולא, לא הגביל אותי בחיים. אוקיי. אז תחשבי שאני רק בכל פרזנטציה, בכל שיעור מראה איזה 30 כאלה. אני יכולה פה להוסיף סרטונים, אתם רואים ישר מהיוטיוב, ללכת. הוא לא נותן לי, אבל בעיקרון הוא אמור לתת. בסרגל בצד ימין? כן, יש לך פה להוסיף טקסט, להוסיף עוד כל מיני דברים. נגיד אני לא רוצה את המצגת הצבע הזה, אני רוצה לשנות בנית, אז פה בתם, יש לי כאן אפשרות, לשנות לתבנית אחרת, לסגנון אחר. ראיתם? הוא שינה לי אחר. איפה זה? סליחה. פה. ואתם, למען? כן, פה אני משנה את הסגנונות. אני יכולה פה לשנות לסגנון אחר, והוא משנה לי את הסגנון. סיימתי את המצגת הזאת, ואני רוצה עכשיו להתחיל לעבוד עליה, להוסיף, לשנות. הרבה יותר קל לי בפאורפוינט, כי אני רגילה, אני אוהבת פאורפוינט, אני יודעת לעבוד הרבה יותר טוב בפאורפוינט, מאשר בתוכנה הזאת, וגם להוסיף שפים, סרטונים, או לא משנה מה. לוחצת על שייר. איפה ראית שייר? הנה, למעלה, שייר. לוחץ, אקספורט, או PDF, או פאורפוינט, רוצה פאורפוינט. דרך אגב, הפאורפוינט קל לנו יותר לעשות, להזיז ימינה, שמאלה, או לא משנה מה. הנה המצגת שלי מוכנה, בפאורפוינט, תסתכלו. היא ירדה לי כמצגת בפאורפוינט, אני יכולה למחוק את מה שאני לא רוצה. איזה יופי. אני יכולה להתחיל לשנות, אני יכולה להוציא, אז זהו, עכשיו זה עובד בפאורפוינט רגיל. בסדר?
להוסיף שקפים, ולא משנה מה. מה שכן, היא יצרה לי את המצגת לפי הנושאים שאני ביקשתי. וגם להעביר לכאן. את יכולה להראות שוב איך שומרים בבקשה? שומרים לא, מורידים. אפשר לשאול שאלה? אני מראה עכשיו אותו רגע שנייה אחת. המצגות נמצאות, תסתכלו. אני אלחץ על, על השם שלי, על התמונה, בסדר? או פה על הבית, בצד על הבית, אני חוזרת בחזרה. רואים שכל המצגות שיצרתי הם פה, תמיד יהיו פה. ברגע שאני אתחבר עם המייל, עם הג'ימייל שאני עובדת איתו עכשיו, כל מה שיצרתי זה פה. ליצור חדש, create a new. איפה ליצור חדש? הנה למעלה, create new AI. לוחצת, בוחרת, ומתחילה מחדש. כמו שעשינו קודם. אפשר לשאול שאלה? כן. אני הגעתי כבר לבחור איזה מצגת אני רוצה, ואז הוא כותב לי מצד, מצד שמאל, this is a temp preview, ואז לחצתי primary button, זה בסדר? ואז הוא לא עושה לי שום דבר. אולי בחרת מצא שקף שהוא עולה כסף? תבנית. יש לכם תמיד נטייה לבחור את הדברים העיקרים. אבל לא, איך אני יודעת מה עולה כסף? אני לא יודעת, זה אמור להיות באיזשהו סימן. אני אף פעם לא קרא לי, אז אני לא יודעת למה. אם לא משנה איזה, תבחרי לא משנה מה. תמיד אחר כך יכולה להתחיל. אני אתחיל הכל מההתחלה, אני אנסה אותם. בסדר, יש לך פה כל מיני סגנונות, דארק, לייט, פרזנטיישן, קלורפול, יש לך פה כל מיני דוגמאות. תבחרי אחד מהם, וזהו, וזה משנה. כן, משום מה לא ננסה. תודה. אלה אחת שאומרת, נכנסתי למצגת, לבית. אני צריכה שהמצגת תהיה פה, מה שאומרת, היא בבית, היא פה. נכון. המצגת פה, בסדר? אוקיי. טוב, אם את רוצה רק בשביל להוריד, אז את נכנסת אליה, היא שמורה לה, אוטומטית. איך אני שומרת אותה אבל במחשב? אקספורט, ומורידה אותו או כ-PDF, או כמצגת פאורפוינט. או, איזה מדהים, זה יותר קל מהקנווה, זה כבר מכין הכל. אחר. זה אחר, זה כותב לך, זה ממש הופך להיות בינה מלאכותית שבונה לך כל המצגות, מתחילתו על כל נושא שתרצי, תבנה לך. בסדר? ואם דיברנו... יש לי שאלה. נגיד אני רוצה להעלות מצגת שקיימת אצלי, אבל יש יותר מ-10 שקופיות. אז היא לא תיתן, רק 10. הבנתי. בחינם, כן, את רוצה, תקני. כן. ומי מי שהיה לו קצת קשה ולא הבין, אז ממש הכנתי לכם מצגת, שלב אחר שלב, איך לוחצים ואיך מגיעים. זה יעלה לנו לקלאסרום, נכון? כולל ההקלטה. נכון. עכשיו, אני רוצה להראות לכם, כמו קלאוד, אבל את ג'ימיני. בג'ימיני יש לו כמה דברים מיוחדים. קודם כל, אם מחובר, תזכרו לאינטרנט. וזה אומר, אני אקח לכם איזה רבע שעה יותר. אתם תכנסו עליי היום? לא. אז מי שיוצא? אני לא. אני אשלח עוד פעם את דף הנוכחות. ומי שירצה ב-11 לצאת, הוא יכול לצאת, אני לא... לא כועסת, ומי שירצה להישאר עד הסוף, אז אני אשמח. אני לא מילאתי בכלל, אני עכשיו שמה עוד פעם, בסדר? אני שמה עוד פעם. אני שמה עוד פעם. אני לא מצליחה לרשום את עצמי, למה אני לא יודעת? מי זאת? אורה ביאליק. לך יש בכלל בעיה במחשב לדעתי, יש לך כל מיני תופעות שאת לא יכולה. גם לדעתי. עוד פעם משהו. את שמה לב? כן. את צריכה לנקות קצת את המחשב. אני אשמח לך נוחות אחר כך, אבל את צריכה לעשות קצת ניקוי במחשב שלך. בסדר, תודה. תודה רבה. בסדר, כי יש לך כל פעם, אני רואה משהו שאת לא מצליחה מפה ולא מצליחה משם. כן. אוקיי. אני מגיעה לג'ימיני. בבקשה. ג'מיני, אני שמה לכם את הקישור עכשיו. אתם יכולים גם לכתוב.
מתחברים במייל, ממליצה לך עם הג'ימל הרגיל ולא החינוכי, כי תרף תראו למה. בחינוכית מה שאני אראה עכשיו לא יהיה. בחינוכי הוא רק ייתן מענה, והוא נחמוד ונחמד. ברגע שאתם מתחברים, הוא יכתוב את השם שלכם. לי הוא כתב, שלום, הלאה, איך אוכל לעזור לך? תתחברו, אני הולכת להביא לי כוס מים. לא, התחברתם, נכון? כן, איך אפשר להעביר לעברית? המייל שלך לא בעברית. ברגע שהמייל שלך בעברית, הוא בעברית. הג'ימייל שלך הוא לא בעברית. הוא לוקח את השפה של הממשק של הג'ימייל. אוקיי, אני אנסה אחר כך לחפש איך לעשות את זה. בכל מקרה, עכשיו כדי שתוכלי לעבוד, תלחצי במקום לבן. לחצן ימני בעבר, תגם לעברית. אבל בעיקרון, תבדקי שהג'ימייל שלך הוא בעברית. אוקיי, תודה. מושך את הממשק מהג'ימייל. אוקיי. ג'ימיני, יש לו כמה יתרונות. אחד היתרונות שלו, שהוא מחובר ישירות לאינטרנט, אז הוא נותן לנו מידע עדכני להיום. בדבר נוסף, הוא כותב שירים ומכתבים בצורה מושלמת. אז דבר ראשון, אני רוצה שאנחנו נכתוב שיר. דבר שכתוב כאן, כותבים את ההנחיה. טוב, נצטרך את השיר הזה לפעילות הבאה. המסכם. אז אני רוצה שכאן כל אחד יכתוב, מה הוא רוצה שהוא יכתוב? אז אני כותב לו ככה. בעברית כמובן. כתוב לי שיר. המסכם תקופה של... חמישה מפגשים בהם לימדתי מורים על שימוש בבינה מלאכותית. אתם תכתבו שיר עליכם, מה אתם למדתם, בסדר? על שימוש בבינה מלאכותית. טוב, כמה מילות ברכה למשתתפים בקורס. ברכות להמשך למידה ולחופשה מהנה. שים לב עליך לכתוב את השיר בחרוזים. ממש תיארתי לו מה אני רוצה שהוא יכתוב לי, והוא כותב לי שיר. לשיר קוראים חמישה מפגשים ידע חדש. עולם של בינה מלאכותית נפתח. מורים יקרים ברוכים הבאים למסע מרתק מלא אפשרויות. ביצענו יחד יד ביד, ביחד צעדנו יד ביד, גילינו יחד עולם חדש ורחב. למדנו מודלים, הוא כתב לי איזשהו שיר כזה חמוד. תראו את היתרון שלא לעומת כל כלי אחר. נגיד ביקשתי ממנו עכשיו שיר לתחילת שנת כיתה א', ואני רוצה שהוא גם יהיה מנוקד. אני אכתוב לו פה, אשמח שתנקד לי שיר ותראו איך הוא מנקד לי את השיר. מנקד לי? אה, לא עושה לי נקודות. אשמח השיר יהיה מנוקד. הנה. בטוח שאני אצטרך לתקן קצת ניקוד, אבל בגדול הוא יודע לנקן. איזה יופי. זה במקום נגדן. נכון. אנחנו לא בוחרים את הנושא? כן, נכנס... אתם בוחרים נושא לכתיבת שיר. הוא לא נכנס לי, הוא כותב לי ג'מיני, מגבירים את היצירתיות ואת הפרודקטיביות, אבל בקישור ששלחת, אבל אני לא מצליחה להיכנס. תכתבי
בגוגל ג'ימיני. גם ניסיתי, ג'ימיני אדוונס, לא? ג'ימיני AI. AI? הבנתי, בסדר. כן, התנסות באדוונס זה חדש. עוד לא הגענו אליו. אני עוד לא רוצה אפילו להראות. כל דבר שאני עושה, הוא שומר לי פה מהזמן האחרון. אתם רואים פה? אוקיי? אני רוצה שיחה חדשה, אני לוחצת פלוס שיחה חדשה. אני יכולה לבקש ממנו מערך שיעור, אני יכולה לבקש ממנו מה שאני... סליחה, אלה, אלה, יש אצלי כתוב משהו אחר, לא יתרונות וחסרונות המוצר, שידרו קורות חיים. לא נורא, זה שלי, זה לא שלך. אצלך כתוב מה שחשוב, שלום, השם שלך, יכול לעזור לך, ולמטה כאן כותבים את ההנחיות. אפשר לצרף לקבצים שעליהם הוא יבנה לי מערך שיעור? לא, הוא לא יודע, רק קישור. רק קישור מאיזשהו מקום את יכולה לצרף לו. אבל תראי מה יש לו שאין לקלוט. בסדר, תסתכלו עכשיו אליי טוב. הלו, הוא יכול גם להלחין את השיר? או שהוא רק כותב את ה... לא, זה סונו מלחין. נעשה, עוד רגע נלחין. עוד רגע. בגלל זה אמרתי, תכתבו את השיר ובצד, שיחה חדשה. אני רוצה שתכתבו פה. תראו גם לפתח, סליחה. איך את מוסיפה ניקוד? תכתבי לו, תנקד לי את השיר. הלאה, אצלי זה נשאר עם שלום אורית שהוא מזהה אותי, ואז גוגל לוואן, פרטיות והתאמה, לא הגיע לי למה. כאן כותבים. לא, אין לי. מחפש משהו אחר, אין. זה מה שכתוב, אלה לא רלוונטי, מתחת לזה כתוב, כאן כותבים את ההנחיה. לא, לא מופיע לי. חצי על שיחה חדשה. תלחצי על השלוש שורות מצד ימין למעלה, ואז יפתח לך את התפריט. על מה? יש לי דף בבית. שלוש קווים כאלה. אין לי. אז את נמצאת במקום הנכון. סליחה, איפה משנים את השפה? זה משך לך, באיזה שפה הוא כותב לך? באיזה שפה רנינו כתב לך? כן, באנגלית, לא בעברית. כי המייל שלך הוא באנגלית. בכל מקרה, אוקיי, את תשני שם את השפה, פה הוא ישנה. בכל מקרה, עכשיו, בשביל לעזור לך, תלחצי לחצן ימני בעכבר, תעמדי באיזשהו מקום לבן, תרגם לעברית תעשי. בסדר, תודה, הנה, בסדר. בסדר, אבל את צריכה לשנות הגדרות במייל. הוא מוסר את השפה מהמייל, אוקיי. אין שם בעיה, תודה, ממש תודה. אין בעד מה. אורית, את רוצה לעשות שיתוף מסך ונראה מה קרה לך? אני אנסה אחר כך לפתוח עוד פעם, לא יודעת. אוקיי, בסדר. להתקדם שנספיק. אוקיי, תסתכלו. יש לנו פה בצד את המילה הגדרות, את מורים הגדרות? כן. זה דבר, המתחבא בחדש, אבל מדליק. אני לוחצת על הגדרות, יש לכם תוספים. תלחצו על תוספים, ותבדקו שכל התוספים פתוחים. 2, 3, 4, 5. התוספים? 5 התוספים פה, בהגדרות. בהגדרות, כן. אין לך? אני רגע מסתכלת, אני... אם אין לך, את מחוברת עם המייל החינוכי. נכון. תתנתקי, אמרתי, תתחברו עם המייל הרגיל, עם הג'ימל הרגיל, את מתנתקת, לוחצת פה, תקלי פה, על התמונה, או על האות, ושפת חשבון אחר. אוקיי. כן, זה ראיתי, זה כמו בארגוני. נכון. כמו בגוגל. תכניסי את הג'ימל הפרטי. בסדר. תפתחו את כל האייקונים שיהיו כחולים. ברגע שהם כחולים, בואו תראו מה עושים. שיחה חדשה. עכשיו תסתכלו אליי, כי תהיה לכם משונה קצת. אני עומדת כאן, כותבים הנחיות, אני צריכה לעשות שני דברים. אחד, שיפט, מודל, ונפתח מה? לי מסך כזה. מה לחץ שוב? שיפט? עוד פעם, תסתכלו. שיפט זה החץ הקטן הזה. איפה? אני מודל. לא רואה אותך. לא רואה איפה לחץ. את לא רואה איפה אני לוחץ, את רואה מה כתוב לי. היא אומרת לך איפה ללחוץ. שיפט זה החץ הקטן.
במקלדת, ושטרודל. שתיים, שתיים. שיפט ושתיים. ייפתח לך חלון כזה. יש לך ג'ימייל, דוקס, דרייב. מה אומר ג'ימייל? ג'ימייל אני יכולה לחפש במקום להיכנס לג'ימייל. ולחפש כל המידע איפה נמצא מצגת מסוימת. חומר ששלחו לי, היא פשוט כותבת ליד זה, למשל, אני רוצה משהו על ראש השנה, או על פתיחת שנה. פתיחת שנה. לוחץ את אנטר, הוא נכנס לג'ימייל שלי, תכף תראו, מביא לי את כל, הוא שורק לי את כל המיילים בשנייה. וואי, יאללה, זה ממש אח גדול. ממש. זה גם לדרייב? ממש, זה מלחיד. יאללה, באח הגדול. בסטרודל דרייב, הוא ימצא לך את זה מהדרייב, תכף תראי. תכף, הוא מחפש יש לי הרבה כנראה. אוקיי, הוא מתחיל. הוא אומר לי, יש לי פה כל מיני דברים, אתה רואה, מכתב להורים, רישום לסדנה, פתיחת קורס, מידע, ואז הוא מביא לי גם את כל המיילים. יש פה עוד. נגיד, אני רוצה את המייל, חיפשתי את המייל הזה, אני רוצה את המייל הזה, אני לוחצת עליו ואני מגיעה אוטומטי למייל. בסדר? ראיתם איך הוא עובד? את יכולה להראות שוב? ומה זה נותן לי? במקום להתחיל לחפש בג'ימייל איפה נמצא מייל שהלך לאיבוד, מוצאת את זה מפה. אבל יאללה, את אותו חיפוש אני יכולה לעשות בג'ימייל בשורת חיפוש. אבל פה זה מהיר יותר, מהיר, מהיר. דרייב, אז כל אחד תלוי כמות שיש לו, לי יש כמות שאני בחיים לא אמצא. אני עושה עכשיו שטרודל ואת אמרת דרייב. אני הולכת לדרייב. ואני אכתוב פה פתיחת שנה. איפה זה השטרודל הזה? שטרודל זה... נמכור המספר שתיים בשורה. שתיים. הכל במקלדת, המקלדת הכל. עצמה, שיפט שטרודל. שיפט שתיים. שיפט שתיים ייתן לך את השטרודל. הוא מחפש לי כל מה שיש לי על פתיחת שנה, את כל הקבצים שיש לי, פתיחת שנה הוא ייתן לי בדרייב. אוקיי? פתיחה חדשה. ועכשיו השוט של השוט. שטרודל, והפעם אני אלך על יוטיוב. ואני רוצה ביוטיוב למצוא סרטון מסוים. סרטון על... אחת, כבר התחלנו פתיחת שנה, נמשיך. אחת, שנת לימודים. בואו נראה. הוא מוצא לי כל מיני סרטונים, אחת שנת לימודים, שיבושים, הוא גם בכל מיני הודעות, אוקיי? לא מוצא חן בעיניי. אני לא רוצה את זה, אני רוצה שיר. אני רוצה שיר לפתיחת שנה. יוטיוב, שיר לפתיחת שנת לימודים. מצאתי כאן. אוקיי, שירים, והוא נותן לי פה גם תמונות, ושירים, ו... שיר אהבה, טקס פתיחת שנה. אפילו לא, זה סתם, הוא נותן לי שירים שקיימים. איך קוראים לשיר הזה, מתחילים מחדש? שוב נתחיל מחדש, כשכבר מתחילים. שוב נתחיל מחדש. טוב, השיר. כי רציתי לשאול שיר, הנה. שיר של צביקה פיק. הנה אותו. בסדר? זה השיר. אני רוצה את השיר הראשון. אני רוצה שהוא יספר לי על מה יש בשיר. אני כותבת לו, זה יכול להיות לא רק שיר, זה יכול להיות על סרט מסוים שאני מחפשת. אז אני רוצה, אשמח, קצר, על מה מדובר שיר בשיר. הוא יכתוב לי תקציר. אבל איך הוא ידע שבחרת השיר הזה? את לחצת על השיר לקרוא? במקרה זה היה כולם אותו שירים. אבל אם זה לא היה אותם שיר, אותו שיר, אז את לוחצת עליו. הייתי כותבת לו, התייחס לשיר הראשון. בסדר?
עכשיו אני רוצה שהוא ימשיך ויכתוב לי. טוב לי, אכן לי, תכין לי. תכין לי פעילות לתחילת שנה בעקבות השיר לתלמידי כיתה ד'. והנה הוא מכין לי גם פעילות. בסדר? עכשיו אני רוצה שהוא יכין לי, לא יודעת, משהו אחר. טוב לי, בית נוסף לשיר, אשר ישלב, טוב, בית נוסף לשיר, אשר ישלב, תקופה חדשה. והנה הוא כבר מוסיף לי, בית זמון. ואז איך אני לוקחת את כל החומר הזה? איך אני מעבירה אותו? תקליפ פה. אוקיי. אני יכולה פה, שתף. יכולה לשתף ישר לדוקס. או לשתף מפה. מה זה שיתוף לאן? כל השיחה אני רוצה, יצירת קשור. עכשיו אני שולחת לכם, בסדר, את כל התכתובת שלי. תקלו. שמה לכם פה. תקחו את מה שלחתי לכם. תראו שאתם מקבלים את כל מה שכתבתי, נתתי לכם. אבל אם אני לא רוצה לתת לכם, מה שאני עושה, יש לי פה, יצא לדוקס. אני יכולה גם לשלוח לעצמי למייל. אוקיי. בסדר? והוא הרבה יותר עדכני, הוא הרבה יותר חביב. אני רוצה להכין פעילות, אז אני יכולה לבקש ממנו שגם יכניס לי את הטבלה. יעשה לי מה שאני רוצה. מדהים. אז הנה עוד כלי שהכרתם היום, לשימוש של בינה מלאכותית. עלה, אמרת שאפשר להלחין את השיר? כבר, עוד רגע. שיר שלנו. עכשיו אנחנו נלחין, מה שעשינו קודם הראשון. דבר אחרון עם השטרודל, אנחנו עכשיו יוצאים לחופש. בואו רגע. מה, יש לי פה... אני עדיין לא הבנתי איך נכנסת לשטרודל הזה. את לוחצת למטה, יש כבר את השטרודל? שטרודל במקלדת שלך. שיפט שטרודל, זהו? שיפט שטרודל. אוקיי. אחרי שלחסתי על השם שטרודל, אני הולכת... נפתח לה חלון כזה, את בוחרת מה את רוצה. היא רוצה עכשיו לחפש טיסה ליוון. אז אני כותבת לו ככה, אני רוצה טיסה ליוון, אני הלכתי על טיסות. ליוון, לתאריך 20 ליולי, והוא ייתן לי, שימו לב, נותן לי עכשיו טיסות, תראו, כל הטיסות שיוצאות ב-20 ליולי, תראו מה הוא נותן לי. אני אבקש ממנו עכשיו. בטלפון שלהם. מחיר, תראי. ככה. מחיר, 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 תחסה, סנן לי, או תג לי, טיסות, במחיר של עד $500. והוא יסנן לי את זה, אבל זה אמיתי לגמרי, כי זה מחובר אוטומטי לכל המערכת. הוא נותן לי טלפונים פה, למי אני יכולה לפנות? את לוחצת וזהו, מגיע. וואו. בסדר? כנל, אני רוצה עכשיו בתי מלון. אז יש לי בשטרודל מלונות. אז אני יכולה פה לא לחפש מלון ביוון, 5 כוכבים. יגיד לו מחיר, הוא יחפש לי. הנה הוא נותן לי מלונות, אפילו תמונות, ניסה לראות בתי מלון. ראיתם? זה מדהים. תקרו עליו, תימדו אותו. אני חוזרת חזרה לשיר שלי. אני הולכת לשיר שלי,
שכתבתי, ואתם תחזרו לשיר שלכם, ואנחנו הולכים לסיכום ונסכם את השיעור, ונבנה שיר לסיכום השתלמות. ומה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים להיכנס לתוכנה שקוראים לה סונו. אתם כותבים סונו, או שאתם עכשיו תתחברו, ודרך אגב, אפשר לכתוב שיר לילדים על לוח הכפל. שמתי לכם קישור. אני הכנסתי לשיר שכתבתי, והוא נתן לי לחנים מצחיקים אמנם, אבל... טוב, תראי. אנחנו מגיעים לסונו, לוחצים על המילה קריאייט, הוא מבקש מאיתנו ישר, תסתכלו אליי, קריאייט. בסדר? לוחצים על גוגל, מתחברים במייל שלנו. לא ארגוני. אני לא הייתי מתחברת עם ארגוני, אבל אפשר גם. עכשיו, הוא נותן ליום 50 קרדיטים, זה בערך 6, 7, 8 שירים, תלוי באורך. או כמה שירים יש. כמה הוא נותן קרדיטים? 50 ליום. או. לא הרבה. כל שיר זה בערך... אלא, רציתי להגיד תודה רבה, אני חייבת לצאת לבן שלי עם כאבי אוזניים. תודה רבה רבה, היה מעולה. סליחה שאני יוצאת בן. בעדמה, תראי אחר כך את הסוף, אם את לא מכירה. ברור, אני לא יכולה בלי זה. תודה. בבקשה, אוקיי. סטירו. אלא, איך קוראים לתוכנה הזאת שנכנסת אליה עכשיו? סונו. S-U-N-O. ויש לנו, שמתי לכם בצ'אט גם קישור. לחצנו על קריאייט, התחברנו עם גוגל, ואז אתם מגיעים למצב כזה. תסתכלו אליי טוב, לא רק כך, לא תגידו לא ידענו, כן ידענו. יש פה, אתם רואים את המילה קסטיום, ויש את הכפתור השחור. רינת, את רואה אותו? כן. יופי. בכפתור השחור, אני יכולה לכתוב רק באנגלית, אוקיי. ואז הוא ייצור לי. אבל אם אני רוצה בעברית, אז אני צריכה לפתוח אותו. לחיצה הוא הופך להיות לבן. אוקיי. יש שתי אופציות. אני יכולה לבקש פה, אוקיי? שיכתוב לי השיר שאני רוצה. אז אני יכולה לכתוב לו פה בעברית, אני אכתוב לו, כתוב לי שיר על, לא יודעת מה, על תחילת שנה חדשה. בסדר? ופה אני צריכה ללחוץ generate lyrics, הוא ייצור לי את המילים. הוא יוצר לי מילים לבד. אני יכולה גם כשהוא יכתוב לי את המילים, לא רק אני אכתוב. אבל תכף תראו, אני אעשה לו אחד חדש עם השיר שאני כתבתי קודם. אני רק רוצה להראות לכם שגם הוא יודע לכתוב. אז הנה שנה חדשה מתחילה. הכל חדש, הכל מוכן, עברתי דרך, אני כאן. חלומות חדשים בראש מתאספים, הנה באים כל הדברים הטובים. שנה חדשה היא פה מולך, הזדמנות רגעים, תראו איזה יופי של שיר הוא כתב לי, נכון? יפה? כתב לי שיר. לא עשיתי כלום, כתב לי גם פה שיר. רק נתתי לו כותר, כתב לי שיר על שנה חדשה. התחלתי לו סגנון, יש לו כאן סגנונות, ואני לא אוהב את הסגנונות האלה. אני רוצה לתת לו הוראות, אני הולכת לתרגום, בטרנסלייט. אני כותבת שירים קצביים יותר, אז אני כותבת לו שיהיה סגנון קצבי, לטיני, קצבי, לטיני, מקפיץ, אני אמצאת לו תמורים. ומה שחשוב, ומפיק בין כל אחד, שיהיה כל נשי, אני רוצה שישיר לי בכל נשי, אם לא, אוטומטי נותן גבר דרך אגב. מה עתיקה? חוזרת אליו בחזרה. מדביקה לו פה את הסטייל שכתבתי, את הסטייל חייב להיות באנגלית, לעומת שאר הדברים. כותרת יש לי, בסדר? סגנון יש לי, ולוחצת על קריאייט. הוא ייתן לי עכשיו גרסאות. עכשיו נשמע. זה בצד ימין הגרסאות? מה זה המספרים? זה מספרים. מספר מילים? פה כן. ב-37 מתוך 120 למטה, גם כתוב. גם פה, את יכולה לתת לו תיאור עד 120. אוקיי. בואו תשמעו את השיר הראשון. מה לתת לו עד 120? דקות?
חדשה מתחילה הכל חדש הכל מוכן עברתי דרך אני כאן חלומות חדשים בראש מתאספים הנה באים כל הדברים הטובים שנה חדשה היא פה מולך הזדמנו נויות ודעים ששמחה חדש באוויר הכל זה השיר ראשון בואו נשמע את הסגנון השני הכל מוכן עברתי דרך אני כאן חלומות חדשים בראש מתאספים הנה באים כל הדברים הטובים שנה חדשה היא פה מוכן אני רוצה את השיר הזה עכשיו להוריד אותו יש לי כאן רואים שלוש נקודות אני לוחץ על שלוש נקודות דאונלוד יש לי בדאונלוד שתי אופציות. רגע, אני מפריע לעצמי. יש לי בדאונלוד אודיו ווידאו. אודיו מוריד לי כ-MP3, ווידאו יוריד לי את זה כמו קריוקי כזה. אני רק, בשבילכם, כדי שאני יכולה מהר, רוצה לאבד את זה, אז אני יוצאת, ואני, גם אתם יכולים אותו דבר לעשות. לצאת ולהיכנס לסונו, פעם, ברגע שיצאתי ונכנסתי, אני לוחץ על קריאייט, שירים שלי פה, הם האחרונים, הם לא הלכונים. אני אלחץ פה על דאונלוד, נו, כל התמונות. ווידאו כבר לא מסתובב. ברגע שהוא לא מסתובב, אני לוחץ על וידאו, והוא יורד לי למחשב. ותראו איך זה נראה במחשב. לא הורדות. עברתי דרך אני כאן חלומות חדשים בראש מתאספים הנה באים מדהים, ממש מדהים אבל מה חשבתם? שאתם לא תעשו? לא רק שאתם תעשו אתם עכשיו תעלו את השירים שלכם לפלט אז יאללה, טוב רגע, אבל איך אנחנו מעלים את הנל שלנו? תשלח. מה? על האם אני רוצה... הנל שלכם, אני מראה. אני מראה, אני מראה. איך, מה? מה שאל? הנל שהיא כתבה, את השיר שהיא כתבה במילים שלה. או שבנה לזה, והיא קצת שדרגה, או לא משנה מה. רגע. אני רק אשים את זה ואני אראה. אני רק נותנת לכם את זה, את הפאדלט, בסדר? קצת יותר פרודוקטיבי מהקורס של אתמול. אני מה? אני באה בחזרה, אני הולכת ל-create, לא לשכוח, לפתוח בקוסטיום. את החלון, בדיוק. אני הולכת לג'מיני, אני מעתיקה את השיר שלי. באה לסונו ואני מדביקה. ואם אני רוצה את זה מהמחשב שלי לקחת, אז איפה אני עושה? מה לקחת? מילים? כן. פשוט אומר שאתה רוצה, צריכה להדביק אותם פה. אה, פשוט העתק הדבק, אוקיי. אז אני יוצרת קודם כל בג'מיני. כן, אני יצרתי מילים, באתי לך. אוקיי. סגנון אותו דבר, אני אלך לסגנון. איפה הסגנון? אם את רוצה לבחור סגנון ממנו, איפה הסגנונות שלו? פה. למטה. אוקיי. למטה. בסדר? יש לו סגנונות. אני לא אוהב את הסגנונות שלו. הם אף פעם לא קולים לי בול. גם אני רוצה שיהיה ככה. קצבי. באנגלית. אחרוני. ים אחרוני. ישראלי. ישראלי. מותאם לריקודים. כל נשי. גברים שיכתבו כל גברים מצדי. גם אם לא יכתבו זה ייתן להם כל גברים. אני שמה פה. שיניתי את הסטייל. אין לו כותרת, כי הפעם אין לו כותרת, כי קודם זה הוא בנה. גם אני...
מסכמים. קורס. מה זה? מה את כותבת עכשיו? כותרת, כותרת. מסכם קורס של 5 מפגשים. וזהו, ג'נרייט. עכשיו לקחתי את המילים שלי, שיניתי לו סגנון, ואני רוצה לא לצבור לי שתי גרסאות חדשות. האחרונות זה תמיד החדשים? תמיד, בדיוק. תמיד 2 האחרונות, בסדר. בכלל, את מקשיבה יותר מדי בלי לעבוד, אני רוצה שתצטרי. תצטרי לי שיר. את עליי? כן, מיכל, כן. תצטרי לי שיר. אני אשיר שאני כבר מוכן, את רוצה לראות אותו? קדימה, תעשה שיר. תעשה אותו לפאדלט ואני אראה אותו. רגע, הנה, אני על זה. אבל על זה עוד לא מוכן. שיר אחד מוכן, אני רוצה לשמוע. אולם של בינה מלאכותית נפתח, מורים יקרים ברוכים הבאים למסע מרתק מלא אפשרויות. ביחד צעדנו יד ביד, כי לנו יחד. עלה כל השירים פה, זה שלך בצד ימין? כן, כל אלה זה אני מכינה. ואז את לוחצת על 3 נקודות ליד הלחן שבחר ומורידה. מה שאני רוצה. אה, זה היה קודם. רגע, למה הוא לא זזה? לא נורא, הוא נתקע, אנחנו נצא וניכנס שוב. כמו שהוא נתקע לי, אני יוצאת, נכנסת שוב, הוא עובד. הוא כבר מתחבר אוטומטי. לא צריכה יותר מדי. אוקיי, הנה. טוב, שיר סגנון אחר. מביא לי שתי גרסאות, אני אבחר את הגרסה. עולם של בינה מלאכותית נפתח. חייבת ללכת, את יכולה להגיד בבקשה מה המשימה של היום? מלא אפשרויות. ביחד צעדנו יד ביד. גילנו. יחד, עולם. זה השיר שאני רוצה עכשיו, ואני רוצה את השיר הזה, אני רוצה להוריד אותו. מה, לא, איפה לחצת? ראיתי שלחצת מקודם במקום אחר. כן, לא כי פה זה פרסטיר לי. אתה מופיע מצגת של קנבה או גמה. כן, קריאייט, ואז מה? ואז יש לי פה את השיר, אני יכולה להוריד אותו. Okay. הוא פשוט עכשיו מתנגן. זה קשה לי להוריד אותו כשהוא מתנגן. אז אני... פתח, לא רוצה לשמוע אותו עכשיו עד הסוף. אבל איך, איפה את לוחצת כדי להוריד אותו? לא הצלחתי להבין. הנה אני מראה שוב. אני באה אליו חזרה. הנה הוא פה, 3 נקודות. אוקיי. דאונלוד. עכשיו הוא עדיין מסתובב. כשתגמור להסתובב, אז אני יכולה להוריד את הוידאו. ברגע שהורדתי את הוידאו, אני באה לפאדלט, ואני מעלה אותו. פלוס. כשלחצת על 3 נקודות, זה ישר נפתח בהורדה? בעיקרון זה אמור ישר, לא, כן. אבל זה אמור כבר להפסיק להסתובב. אבל הוא עוד מסתובב אצלי, הלאה, הוא לא... אז אם הוא מסתובב, כמו שאצלי, מה שאני עושה, אני יוצאת, אני סוגרת. לסגור את שני... לסגור את החלון לגמרי? יוצאת מהתוכנה, נכנסת בחזרה לתוכנה. אוקיי. Okay. לוחצת על קריאייט, השירים שלי פה. Okay. זה השיר שאני רוצה, 3 נקודות, דאונלוד, רגע, אתם מסתים, מפריעים לי, הנה, הוא כבר לא מסתובב. את רואה? לוחצת על וידאו, והוא יורד. זהו. לאן אנחנו מעלים את זה? לפאדלט. את יכולה לצלוח שוב את הקישור, היא יצאה לי בטעות מהזום. בוודאי. וזה בסדר אם אני מעלה את זה כשיר, הורדתי כשיר ולא כווידאו. כן, פי 3, כן.
הוא מגביל את מספר המילים, נכון? בסונה. ונותן הרבה מילים. מה ההבדל בעצם בין ה... מגביל ל-200. הוא יכול ליצור לו שיר עד 4 דקות. אז ככה אין סיבה שהוא לא ייצור. עלה, מה זה משנה אם הוא יורד כאמפי או כווידאו? מגביל ל-200. אין פי שלוט. לא רואה את האותיות, רק שומעת. ואז זה נראה ככה. לעומת, איך קוראים לזה? לעומת שזה נראה יותר יפה, כמו סרטון כזה. וכשאני רוצה לשלוח למישהו, אני שולחת את הקישור? תוכל לשלוח לו גם את זה. אני שולח את ממש את כמו קליפ כזה. הוא לא תופס הרבה מקום בוואטסאפ, הוא יכול להגיע. אוקיי. יאללה. יאללה. מיכל, איפה שלך? העלית אותו? העליתי. הנה, אני מחפשת את שלך, איפה? רדי למטה, רשום, מיכל בן עמי. יאללה. מיכל גם יצר לתמונה של אוטובוס, אז בכלל. התרגשות גדולה באוויר. ילדיכם עולים לכיתה, אף תיק חדש, צבעונים. התחלה חדש. אני יכולה לשנות לו את המילים? מיוחדים. חדש, תפרי לו מחדש. הורים יקרים, אנו מברכים אתכם. השנה מיוחדת, מלאת ידה וחכמה. שתהיו שם עבור ילדיכם. תמכו, עודדו ותנו להם אהבה. ברור לך שאת שולחת להורים, הם עפים על זה. ברור. יגידו, וואו, זאת המורה שרציתי וחלמתי עליה כל החיים. אלה, את יכולה בבקשה להגיד לגבי המטלות? המטלה שלכם היא להגיש את המטלה הסופית, נקודה. זהו. כן, אבל מה אנחנו צריכים? מה אנחנו צריכים במשימה 5 בטבלה? מצגת בקנווה, השיר בסונו, מה? אפשר את המצגת גמה? אני הסברתי כבר קודם, אמרתי, משימה 4 במקום קנווה, אפשר להכין מצגת גמה. שונות, במקום קנווה, תמחקו, תכתבו גמה. במקום העבודה, המשימה הדיפרנציאלית, התעודה, אם לא עשיתם, צרפו לי את השיר הזה. הלאה, איזה מצגת את רוצה? אפשר משהו קצר? 3 שקפים? 4 שקפים? מצגת אבל צריכה להיות כוללת קצת יותר דברים, גם עיצוב קצת, גם שתהיה יפה, 5-6 שקפים, לא פחות. אוקיי. 5-6 שקפים? תצרי בגמה, בשנייה תיוצרת. אני עצרתי בגמה, אבל הוא עשה לי, רגע, אולי הוא כן עשה לי 5-6 שקפים. רגע, צריך להכניס גם שיר למצגת? לא. לא, זה במקום המשימה של התעודה, של קמפוס. שיר במקום התעודה. מי שרוצה. עשיתי את התעודה. אז את לא צריכה. פתחת לי עיניים. מה? במקום הקנבה מה אפשר לעשות? למה? איך? למה? אה, אוקיי. זהו. אפשר גם קנבה? אפשר, ברור. יופי, יש לי דברים. הלאה, יום מהמם. תודה רבה על הכל. עלה, אפשר שאלה קצרה? שנייה, אפשר להגיד לכם רק תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ניסיתי לתת כמה שיותר, ואפילו לא נתתי שליש, ממה שאפשר ללמד בתחום של בינה מלאכותית, בטח לא קנבה. כי ברגע שתבואו לקורס קנבה מלא, אתם לא מבינים איזה עולם זה. זה דברים שאני אראה לכם איך אתם משלבים בהוראה, יוצרים סרטונים ועובדים לילדים ליצור. אלא, איפה למדת את כל זה? עושים ספרים, איך עושים אתרים, איך בונים אפליקציות שונות. אז כל הנושא הזה של דיגיטל ושילובו בהוראה, זה חלום, מבחינתי. אני רק רוצה להגיד דבר אחד. אחד המנהלים האחרונים אמר לי שאני טרנד חולף. עניתי לו שמי שלא יהיה כמוני, הוא יהיה טרנד חולף. שמתי את המפתחות ועזבתי את בית הספר באותו רגע. רוני יכולה להעיד.
הפסד שלו ושל כל הבית ספר. מה שאני עשיתי בשנה אחת, לא יעשו גם בעוד 10 שנים. נכון. וחבל מאוד שיש מנהלים עדיין כאלה שחושבים שטכנולוגיה היא טרנד חולף. אז אני רוצה להגיד לכם שכבר השנה הזאת, אתם תראו שינוי במערכת החינוך, בכל מה שקשור בתחום של שילוב טכנולוגיה בהוראה. ומי שמלמד בתיכונים, הוא יראה עוד יותר את השינוי, כי אנחנו הולכים להכניס במשרד החינוך ממש פרויקטים שלמים שהם בנויים, התעודת בגרות תהיה שונה, הבחינות הבגרות. זה ישתנה אם לא השנה, השנה הבאה, והשנה כבר צריך להתחיל ללמד. וזה אמור, צריכים להתחיל ללמד זה ביסודי, ולא לחכות לתיכון, בטח בחטיבה. אז, נביא להם את זה בדלת האחורית. אל תדאגי, תשמחי עליי. זהו, אז תלמדו, תעשו. ומי שאלה אותי, רינת, אני לומדת עצמאית. את יודעת מה זה עצמאית? אני כל יום לומדת משהו, אני כל היום מחפשת, אני נכנסת לכל מיני הדרכות השתלמויות, ואני רושמת לעצמי, מה כדאי, מה קל, מה טוב, מה יכול להועיל לתלמידים שלי, למורים שלי, וזה מה שאני עושה. מדהים, מדהים. הלאה, את מהממת, ואנחנו עוד ניפגש ונתראה. הלאה, תודה רבה על הכל. גדול. תודה רבה. תודה רבה על הכל. הלאה, תודה על הכל. שיהיה עוד. אני כבר מחכה להשתמש הבאה. הלאה, אני רואה שאלה רק. הלאה, תודה. השתמות בקנבה. תודה רבה רבה. הלאה, כשתהיה השתמות בקנבה, תפרסמי לנו. תגיד לכם מה קורה. אין עכשיו השתלמויות עד נובמבר. אין, נגמר. אין כסף. לא, לא, ככה זה עובד. קיץ, חופש, אחר כך, רק אחרי החגים מתחילים. עכשיו אני אהיה גלויה. רגע, אני אסגור את ההקלטה, שאחר כך לא יגידו שאני עושה בלגן.